ואני רוצה להציג את חברי הפאנל. אז רם פרומן, דוקטור רם פרומן, יושב ראש הפורום החילוני. דוקטור חנה פנחסי, שאני מקווה שאני אגיד את זה נכון. מנהלת... ורסיה קצרה. סתם לא, אבל זה יפה. מנהלת התוכנית להכשרת מורים לתרבות ישראל במכון הרטמן, תוכנית בארי. תרבות ישראלית. יובל סרי הוא המפקח הראשי של המקצוע החדש של זהות יהודית ישראלית במשרד החינוך. תרבות, אני יודעת שפשוט אבל... זהות, תרבות, יהודית ישראלית, אחראי על תוכנית הלימודים מא' עד ט', נכון? תוכנית החדשה, אני אציין. גילוי נאות, את כולם אני מכירה ברמה האישית, לכן זה קצת מבלבל אותי, כולם חברים, ועם כולם הייתי איפשהו בכיסא מתישהו. אז אלי לבנון, ראש מנהלת זהות יהודית במשרד הדתות, ואני אתן לכם להציג את עצמכם, זה בטח יותר חשוב. אז ביקשתי מחברי הפאנל, כשהם מציגים את עצמם, גם לספר קצת על עצמם, ולספר לנו מה מניע אותם, כל אחד באופן אישי, לעסוק בסוגיה הזאת שאנחנו עוסקים בה היום, בחינוך היהודי, החינוך ליהדות, או החינוך לזהות יהודית, בבתי ספר הממלכתיים. אז נתחיל לפי הסדר, תעשה לי ככה, אז... לא. יאללה, נתחיל איתך. היי, שמי רם פרומן, וכששואלים אותי למה התחלתי לעסוק בזהות היהודית, אז התשובה שלי היא כי בעיניי העיסוק היום בזהות היהודית הוא בעצם איזה פסאדה, התהליך הכי מסוכן שבעיניי עובר היום במדינת ישראל, שזה ההדתה, תהליך ההדתה שקורה במערכת החינוך, אבל כמובן במדינה, לא רק במערכת החינוך, שבו פלגים מסוימים של הציונות הדתית החל מההתנתקות, מחליטים להתנחל לא רק בגבעות אלא בלבבות, ומחליטים שהם צריכים להתחיל לשנות את הצביון של החברה החילונית. והשימוש במושג זהות יהודית הוא שימוש מוטעה, כי אין ספק שגם אני, חלק מהזהות שלי, ודאי זהות יהודית, אבל זה לא הכל. הזהות שלי כיהודי חילוני היא גם זהות יהודית, והיא גם זהות ישראלית, והיא גם זהות דמוקרטית, והיא גם זהות מערבית, והיא גם זהות ציונית. ויש עוד הרבה דברים בזהות שלי שהם לא זהות יהודית. וכשמתחיל השיח הזה על זהות יהודית, הזהות היהודית מקבלת משקל כל כך גדול, ומה המשמעות של זה? המשמעות של זה אומרת שאנחנו מרדדים את הזהות החילונית המורכבת שלנו לזהות יהודית. אנחנו שמים משקל יתר על הזהות היהודית. וזה מבחינתי איזשהו מהלך שבסופו של דבר מנסה לקעקע את הישראליות, מנסה לקעקע את החילוניות הישראלית, ואני מקדיש את עצמי למאבק במהלך הזה. אני שואלת שאלה, לא זאת השאלה. נכון, אני אחזור לשאלה. אין שום בעיה, אנחנו נלך קדימה ואחורה ונחזור, אני אחזור לשאלה מה מניע אותך באופן אישי לעסוק בשאלה של חינוך ליהדות בבתי ספר חילוניים ממלכתיים. אז אני אגיד שאני מרגישה את עצמי חלק מתנועה גדולה של התחדשות יהודית. הייתה לי את הזכות להיות חלק מהקבוצה, מהגרעין המייסד של בית מדרש אלול בשנות ממש ב-89, ואני מרגישה שהתפקיד שלי היום בתוך מערכת החינוך הוא חלק מהמהלך הגדול הזה, שבתוכו הספקטרום הדתי-חילוני מתרכך מאוד, ברוך השם יש לומר. ובנוסף, כל שאלות הזהות, תכף, אלוהימה, תכף תבואי, תברך אותנו. בכל אופן, בהקשר הזה אני אגיד שכל הדיכוטומיה הזאת, כאילו יהודי, ישראלי, ליברל, אישה, כל התפיסה, כאילו הדיכוטומית הזאת היא מטעה. אני מרגישה שהערכים הליברליים שלי נובעים לא פחות מהמשנה בסנהדרין מאשר מקאנט, והרמב"ם מושפע מאריסטו לא פחות ממה שאני היום, לא יודעת,
קוראת את, איך ברח לי השם שלה, המשוררת, לא השימבורסקה החדשה, איך קוראים לה? הפינית. אווה קיל, בדיוק. אז ההשפעות האלה הם דברים הרבה יותר מורכבים, ואני מרגישה באופן כללי, אני אגיד את זה בקצרה, שהאתגר של התחדשות יהודית הוא המשימה הציונית החשובה ביותר למדינת ישראל של היום, בהיותה מדינה יהודית ודמוקרטית, והאתגר הזה נקשר גם לשאלות פוליטיות, גם לשאלות זהותיות, לשאלות של קהילה, וגם אפילו הייתי אומרת לשאלות של ההבחנה החדש שיש בתוך מערכת החינוך שעליה אנחנו מדברים, בין חרדים, דתיים, חילונים, ערבים, והשאלה איך בסופו של דבר אנחנו נוכל לחיות פה ביחד. טוב, אז אני יובל. אני הייתי מורה ב8 שנים האחרונות, עד שהגעתי לתפקיד שאני עושה אותו עכשיו. הייתי מורה לפיזיקה, מחשבת ישראל ותנ"ך בתיכון ממלכתי בירושלים. הגעתי, לא על איך הסיפור איך הגעתי מפיזיקה לתחום היהדות, אבל זה זמן אחר. אני חושב שהחלטתי לנסות להתמודד על התפקיד הזה, ולשמחתי גם הצלחתי. א', אני שותף לחרדות שלך, רם. אני חושב שיש בהחלט ממש בדברים שאתה אומר. ואני רוצה להיות במקום, בצומת הזאת, שבבתי ספר הממלכתיים, בסיפור הזה של זהות יהודית ישראלית. אגב, אני מתעקש על הישראלית, כי זה לא רק זהות יהודית. אני חושב, בתחושה שלי, ואחרי לא מעט שנים בתוך המערכת, וכל השנים חינכתי תלמידים בתיכון, וריכזתי ועשיתי עוד כמה דברים, אני חושב שהסיפור הזה של לימודי יהדות, תרבות יהודית ישראלית, מחשבת ישראל בתיכון, או לא חשוב, זו הזדמנות שלנו ליצור איזושהי שייכות. אני חושב שעם הזמן, אם אנחנו מדברים על החברה הישראלית, יש איזו תחושה של אובדן או החלשות השייכות, גם החלשות הציונות בעיניי. ואני חושב שדרך הסיפור הזה, אני כמורה לפחות בחוויה האישית שלי, זה היה המקום שבו הצלחתי לעשות את זה. כי בסוף, אתם יודעים, אני חושב אסופה של אנשים שאין ביניהם קשר ואין להם איזשהו קשר לתרבות משותפת, בעיניי זה דבר מסוכן. אני חושב שיש כאן הזדמנות גדולה דרך הדבר הזה גם לעסוק בשאלת השייכות ומכאן הסולידריות וכו'. אגב, שייכות של כולם לחברה הישראלית, על כל מרכיביה, היהודים ולא יהודים. דבר שני, אני חייב להגיד גם, בניסיון שלי, זה הזדמנות לקיים איזשהו שיח ערכי. בסוף, כשאתה מדבר על ערכים וכמחנכים תמיד, ברור שאנחנו צריכים להוביל איזושהי תפיסה ערכית מסוימת, וגם יש את המטרות של המשרד. דווקא בשיעורים האלה, דרך השפה המקומית, שזה הטקסטים והתרבות היהודית-ישראלית, יש פה הזדמנות לנהל דיון ערכי, והשאלות שעולות הן שאלות גדולות. והדבר האחרון שאני אגיד בהקשר הזה, למה זה חשוב לי, אני חושב שאולי ברמה הפרקטית זה הדבר הכי חשוב. כשזה לא נמצא, יש צמאון לזה בשטח. אפשר לראות את זה היום כשאני אחראי על המקצוע הזה, והמקצוע הורחב לכיתות, לבתי ספר היסודיים, עד אז למדו את זה רק מכיתה ה'. אני רואה מה קרה כשלא היינו שם, כשהמשרד לא היה שם. נכנסו לשם כל מיני אנשים וכל מיני גופים, שאני לא בטוח שהם האנשים שצריכים לעמוד מול התלמידים שלנו. אני רוצה לחזק את המורים. אני רוצה שהמורים שלנו בממלכתי הם אלה שהובילו את הסיפור הזה. הם ינהלו את הדיאלוג על זהות, הם ינהלו את הדיאלוג על שייכות. זה יהיה בידיים שלהם. אני מאמין מאוד במורים, אגב, ואני מאלה שחושב שהמורה הוא הדמות המרכזית בחייו של האדם, המורה והמנהל, הבית ספר בכלל. וכל מה שיש מסביב זה מצוין, יש גופים שעושים עבודה נהדרת, אבל המורה צריך להיות שם. ואני חושב שאחד הדברים שאני הכי משקיע בהם זמן, זה שהמורים במערכת הממלכתית הם אלה שיובילו את הסיפור הזה. כי אם הם לא יהיו שם, אז אחרים יהיו שם. וזה לא מופרך, אני מגיע מבית ספר ממלכתי, שתמיד אמר למורה לתנ"ך, הרב שלי אמר שאת לא יכולה ללמד אותנו תנ"ך. וזה מה שהוא קיבל, כי הוא לא שמע את זה. עכשיו בעיניי זה היה מזעזע, גם בעיני אותה מורה, ואז ניהלנו דיאלוג, ובאנו, רגע, איך יכול להיות שילד בכיתה ט' אומר דבר כזה למורה שלו? זה מה שהוא מבין, מאיפה הוא מקבל את הדעות האלה, וזה מה שקורה טוב לזה. ואני חושב שאנחנו נמצאים היום, אני חושב שהיום, אגב, אני כבר מתחיל את הדיון, אני חושב שהיום... סיימת? מה? לא, בסדר, אוקיי. לא, שאלו למה ש... לא, למה זה חשוב לי, אני חושב שאלה שלוש... לא עוצרת, אבל כן. לא, אתה יכול לסיים, יובל, אתה פשוט. נחזור לזה בטח. שכנעת אותנו שמשהו מניע אותך. וחזק. טוב, אז בוא נשמע מה מניע את אלי לבנון. טוב, קודם כל אולי עניין טכני אחד רגע לפני שככה, אני לא עוסק בזהות יהודית בבתי ספר, אני עוסק בזהות יהודית בגילאי 18 ומעלה.
העיסוק בזהות יהודית בבתי הספר מוכר לי היטב, אבל היום אני אחראי על יחידה ממשלתית שעוסקת בזהות יהודית בגילאי 18 ומעלה. מה מעניין אותי? אני לוקח את המשפט של רם עם תיקון של מילה אחת. אני לא זוכר בדיוק את המילה שאמרת, אבל אין ספק שהנושא של הזהות היהודית הוא הדבר המשמעותי ביותר שקורה היום. בעוד שאולי אתה ציינת את זה כדבר, לא זוכר, עם איזושהי קונוטציה מאוד שלילית, אני חושב שזה הדבר הכי מעניין שקורה היום. אני מסתכל על הצעירים, על הנוער, גם על הסטודנטים. יש הרבה דברים שפעם עניינו אותי כשהייתי ילד, אולי עניין אותי להתווכח. היום מעניין אותם לא להתווכח, מעניין אותם לשוחח ולהתחדש. ואחד מהמקומות שהיום צעיר, צעירה חשים התחדשות, ואגב גם אני מכליל את עצמי, אחת מהסיבות שהגעתי לפה הערב הזה, זה להתחדש. יש איזה סוד כזה בלשוחח על הסוגיות הכי משמעותיות לכולנו, להקשיב, באמת לכבד ולאהוב ולהתברך מהדעות הנוספות. בעיניי שם נמצאת ההתחדשות, והיום אנשים רוצים להתחדש, ושם הם מוצאים את העקר הנרחב לעסוק ולהתחדש דרך הזהות היהודית. אולי טוב שכך, אולי הוא יודעים לעשות סוג אחר של אינטראקציה. טוב, לפני שאנחנו מתחממים פה מהקהל, אז בואו ניתן לאנשי הפאנל לענות. זה שלא אמרתי לדבר לאט זה כבר הצלחה שלי, אם זה הבעיה אז אני במצב טוב. התקדמתי בחיים. אז אני אשאל, ככה זה נענק פה בין השורות, אבל אני אשאל אולי יותר מדויק, ואני בכוונה שואלת האם קודם, אחר כך כיצד. האם וכיצד צריך בכלל ללמד ולחנך לזהות יהודית לחינוך ליהדות בבתי ספר ממלכתיים? אני מחזירה לאחת השאלה רם. ואם אתה יכול לנסות לענות על השאלה, וגם תוך כדי להגיד מה שאתה רוצה, אבל... לא זאת השאלה. כן, זה מה שהניע אותו, נכון, ברמה אישית. שאלת, למה באתי, למה אני מתעסק? נכון, נכון. לא, אני פשוט... נכון, צפיתי את העברה. תראו, עכשיו אני באמת חייב להתחיל בלא לענות על השאלה. קודם כל השאלה היא, מה כן לומדים ומה לא לומדים, שזה לא פחות חשוב. כי כשאת שואלת אותי על מה צריך ללמוד בבית ספר, בנושא של זהות יהודית, אז אני נזכר בכמה דברים אחרים שקורים בבית ספר שמשום מה אתם שוכחים, כן? עוד לפני שמתחילה התוכנית שלך, שבהיסטוריה לומדים הרבה יותר היסטוריה יהודית מאשר היסטוריה לא יהודית, ויותר גרוע את ההיסטוריה הלא יהודית לומדים רק איזה מבוא להיסטוריה היהודית. למשל, מלחמת העולם הראשונה אין לה יותר משמעות יהודית, אז כמעט לא לומדים אותה בכלל. ובספרות לומדים, יש תנועה מאוד ארוכה שבה לומדים בעיקר לבגרות הרבה יותר יצירות יהודיות ישראליות מאשר אחרות, מורידים כל הזמן ממקצועות החובה את הדברים הלא יהודיים. אז גם שם יש שליטה ליהדות, ותנ"ך כמובן שזה הכל יהודי. ובעצם אנחנו מגיעים למצב שבו עכשיו נוספת לנו גם שיעורי מורשת, או איך שאתם קוראים לזה, שעוד מפרה את האיזון עוד יותר. אז דבר ראשון שאני אומר זה, חייבים לשמור על האיזון, כי מבחינתנו כחילונים, האיזון הזה, זה מה שאיתו נולדנו. הרי אנחנו נולדנו בתקופת ההשכלה. מה היה כל החזון של תקופת ההשכלה? היציאה מהשטטל, היציאה, ההתקסמות מהעולם שמעבר. ובניגוד למה שחנה נגיד אמרה, שהיא רואה את זה כמכלול, כשאני מסתכל על מה לומדים בבית ספר, המכלול הזה נפגם, האיזון הזה נפגם. ולפני שאנחנו בכלל שואלים את עצמנו איך צריך ללמוד יהדות, אני שואל את עצמי איך צריך ללמוד, מה צריך ואיך צריך ללמוד בבית ספר. והאם מה שחסר היום לתלמידים שלומדים כל כך הרבה על יהדות, זה עוד יהדות, או שחסר דווקא כן להתחיל להחזיר את האיזון. זה דבר אחד. ודבר שני שאני חייב להגיב למה שיובל אמר, וזה עוד אחד הדברים שמפריעים לי בתוכנית הזאת של המורשת, ושל איך לומדים יהדות בבית ספר, זה שיש איזו תפיסה שאני מניח שבמובלע גם שמעתי אותה אצל יובל, ואני מניח שגם חנה תסכים עליה, שאומרת שאנחנו יכולים, אפילו אחד מכם אמר את זה, שאפשר להגיע ללימוד ערכי תוך כדי הלימוד היהדות. אבל הנה עוד פעם, מה קורה?
אין היום לימוד ערכי מסודר במערכת של ערכים אוניברסליים, נקודה. מצד שני מגיע מקצוע חדש שיש בו לימוד ערכי. לומדים במסגרת הלימוד הזה ערכים כמו היחס לאחר, היחס למשפחה, כל הדברים האלה, ולומדים את זה בקונטקסט רק יהודי. אז מה אנחנו מלמדים? דתי אורתודוקסי. אפילו אם נגיד יובל מנסה שזה לא יהיה דתי אורתודוקסי, אפילו לפני שאני מגיע לשם, אני לומד את זה בקונטקסט יהודי בלבד. אני לומד שערך כמו ערך אהבת האחר זה ערך יהודי נקודה. אני לומד שמוסר זה דבר יהודי נקודה. אני לומד שערכים זה דבר יהודי נקודה. ומה יצא מהתלמיד שלומד את זה? הוא יבין שיהדות היא מעל הכל, יהדות היא הדבר היחידי שערכי מוסרי, ולכן הוא יכול להרשות עצמו להיות גזען. כי כל היתר יש להם נפש בהמית. כי אין להם ערכים ואין להם מוסר. אז בעצם הקונספט הזה שבו מייחדים, מערבבים בין לימודי הכרות היהדות, שאגב אני חושב שכחלק מהמכלול גם צריך להכיר את היהדות, אין שום בעיה מזה. אגב, הדוקטורט שלי הוא על התלמוד. זאת אומרת, אני לא בא מאיזה עולם של אנטי ובורות בנושא הזה. אבל לא יכול להיות שאת המקצוע של הכרת היהדות משלבים עם המקצוע היחידי שבו לומדים גם ערכים. זה פשוט נראה לי מין שאינו במינו. סליחה, בכל מקצוע, אם אתה לומד רק בעצם ענף מאוד מצומצם במקצוע, אז בעצם לא למדת את המקצוע. אז אם לומדים היסטוריה ולומדים רק את הפן היהודי של ההיסטוריה, או לומדים פילוסופיה ולומדים רק את הפן היהודי של הפילוסופיה וכו' וכו', בעצם לא למדת את המקצוע כי אתה לא רואה את המגוון הזה. אותו דבר לגבי פיזיקה. רגע, אז בואו תודה. לא, אז בואו נגיד... ניקח הערות מהקהל, אבל אולי... כפיים! חנה, את רוצה להגיב למה ש... את רוצה להגיב להערות של רם? כן, אני אשמח להגיב. אז אני רוצה להגיד קודם כל, אתה מתפרץ לדלת פתוחה. בוא נאמר שמורה שעומד בכיתה ולא משתמש בשדה שאותו הוא מלמד לשאלות ערכיות. מה אני אגיד לכם? בשביל זה אנחנו מורים. זה לא, אין כאן, כל ההבחנה בין מקצוע שהוא, אני לימדתי ספרות, ואם לימדתי החטא ועונשו ולא היה בזה איזה דיון ערכי, אז מה שווה מעבר לערך הספרותי, מה השאלה בכלל? אז קודם כל אני מסכימה לגמרי על הבעיות שניצבות בפנינו בכל השאלה של מדעי הרוח. בכלל, הירידה של מדעי הרוח, על זה אנחנו יכולים להסכים, ועל זה נדמה לי שכולנו נסכים על האתגר הזה. אתגר שני זה שאלה בכלל של בתי הספר, האם בית ספר זה מוסד רלוונטי ל-2017, שזה, ואיך לומדים והאם לומדים, זה שאלה נפרדת. אבל אני רוצה רגע לומר משהו על השאלה של ערכים אוניברסליים. אני רוצה לחדש משהו. אין דבר כזה ערכים אוניברסליים, בסדר? ערך אוניברסלי, אוקיי? ערך, קדושת חיי אדם, שוויון, אוקיי? הערכים האלה מנוסחים בתוך הקשרים תרבותיים שונים. אבל הערך עצמו הוא אוניברסלי. המהפכה הצרפתית מנסחת את ערך השוויון. קאנט מנסח את הערך המוחלט של חיי אדם, וגם המשנה מנסחת את זה, ואנחנו יכולים לראות את שאלת גורל האדם אצל אדיפוס, כמו בספר בראשית. עכשיו, קודם כל בואו נפרק רגע את המילה אוניברסלי, כי יש משהו פרטיקולרי, משהו אוניברסלי. דבר שני, בואו נזכר שאנחנו כולנו שייכים להרבה מסורות בו זמנית. נדמה לי שהשאלות של תרבות, של המקצוע הזה, תרבות יהודית ישראלית, הוא ההנחה שאנחנו צומחים על הקרקע, כמו שאנחנו ישראלים, ואנחנו שייכים לתרבות של המדינה הזאת, ויש לנו אחריות עליה, באותו אופן אנחנו חלק ממסורת יהודית, שהמסורת היהודית הזאת, יש לי חדשות בשבילך, אפשר להסיק ממנה את גזענות, ואפשר להסיק ממנה את שוויון ערך האדם. ולכן התפקיד שלנו הוא, ואני אומרת את זה לא בתוך מערכת החינוך, אלא בתוך החברה הישראלית, זה לדובב מתוך המסורת היהודית את הערכים האלה שיהפכו אותנו לחברה טובה וראויה יותר. ואין בלעדיות ליהדות, אבל היא בעיניי ראשונה בין שווים, במובן שאבא ואימא שלי יותר קרובים לי מאשר הדודים שלי. עכשיו, השאלה האם היהדות היא, האם חוץ מאבא ואימא שלי אין לי עוד משפחה ואין לי חברים ואין לי... לא, סליחה, לא. יש לי גם אנשים שמאוד מאוד משמעותיים לי בהרבה מאוד מישורים, ובבקשה זה הנמשל לעניין התרבותי. עכשיו אני רוצה להגיד משהו על המילה תרבות. המילה תרבות,
על המילה הדתה, בסדר? לא, סליחה, על הדתה ביחס כן, יש לי איזה ידע כזה, יש לי איזה ידע בעניין הזה. תראו, תרבות היא לא מילה, היא לא, כאילו להיות תרבות זה יותר חלש מדת, בסדר? דת היא מרכיב אחד בתוך ההוויה התרבותית. תרבות זה אין סוף דברים שבתוכם אנחנו חיים. כשאנחנו אומרים תרבות יהודית ישראלית, אנחנו מתכוונים למגוון העצום של הדבר הזה, סביב שלד מאוד מובהק של ערכים, שהערכים האלה, אתה היית ודאי, נדמה לי שאנחנו היינו חותמים עליהם. עכשיו, ביחס לדברים החשובים, מה אני רוצה מהתלמיד? אני רוצה שיהיה לו ידע, אני רוצה שתהיה לו תחושת בעלות, אני רוצה שהוא יהיה במשא ומתן עם המסורות השונות, בדיאלוג איתם, מתוך ידיעה שיש כאן איזשהו מתח בין מסורת שמביאה איתה מטענים שלמים לבין העולם המודרני שאנחנו בתוכו. ואפרופו דוקטורט, הדוקטורט שלי הוא גם בספרות חז"ל, ואני מציעה פרשנות פמיניסטית למדרש, ואני אומרת את זה בגלל שהשאלה איך מדברים על שוויון לנשים ועל מקום של נשים בתוך הקשר תרבותי שהוא רחוק מזה, הוא מין דוגמית לשאלות הגדולות ביותר של איך חיים של שוויון ושל חברה שהיא דמוקרטית ביסודה בתוך הקשר יהודי. הדבר הזה לדעתי הוא המשימה הציונית הראשונה במעלה שיש לנו בימים האלה. אני אתן לכם לשאול אחר כך, בסדר? כי נראה לי שאנשי הפאנל בחרנו בכוונה ייצוגים מכבדים לכל דעה, נראה לי. נשמע רגע את יובל ואז... כן, יובל, אני רוצה להשאיר אתכם השאלה שדרך אחריו. מה זה? אני נורא רוצה להגיד את הדבר ספציפי שאמר. כולם רוצים, אל תתפרצו. כן, יש לי תחושה שיש פה הרבה אנשים שרוצים. חלק מההתמודדות היום היא איך אנחנו מקשיבים ולא מקשיבים לכל דבר שאנחנו שומעים מיד. אחר כך, אפשר לרשום, לשמור, אני רואה פה אנשים רושמים, ויש מעגלים אחר כך, בסדר. אנחנו נשמור על הפאנל כרגע. חני אגיב על הרבה דברים שרם אמר, אבל רציתי להשאיר את השאלה של, ככה שעוד לא נענתה אולי, זה איך הם מתמודדים עם הטענה הזאת באמת על הפרת האיזון בין מקצועות הרוח האחרים, שגם ככה בירידה, לעומת חיזוק המקצוע היהדות בשעות, טוב, אז אני חושב, במדינה שאני גם אגיב על דברים שאמרת, אני חושב שהדברים שאמרת נשמעים נכונים, אבל הרבה מהם לא נכונים. עכשיו אני אומר את זה כמי שמבלי להיכנס לאידיאולוגיות גדולות, קודם כל, ההנחה שלומדים בבתי הספר הרבה יהדות, לא יודע, אני חינכתי כמה כיתות י"ב בחיי, ותלמיד, תיקח את התלמיד הממלכתי הממוצע שיוצא מבית הספר, הידע שלו במה שאנחנו קוראים יהדות, כולל תנ"ך, הוא שואף לכלום. באמת? לא, לא נכון, לא. במתמטיקה אגב ידע שלו הרבה יותר טוב גם באנגלית וגם מקצועות אחרים. זה שאלה. רגע, אנחנו ניתן לכולם להגיב, אבל יוסף, אנחנו לא מגיבים מהקהל. אז רגע, אז זה טעות נפוצה, אני יכול לתת הרבה מאוד דוגמאות מכיתות שחינכתי, שישבו בהם הרבה תלמידים מסורתיים שכאילו יותר מחוברים, הולכים לבית כנסת, הידע שלהם תכלס על הטקסטים לא הרשים אותי בלשון המעטה. דבר שני, אני חושב יכול להיות שאתה תוזק בהקשר שלומדים בהיסטוריה או בספרות, אני לא מכיר את המקצועות האלה, אני לא אחראי עליהם. ויכול להיות שצריך לשנות קצת את האיזון, יותר היסטוריה עולמית, יכול להיות. זה בהחלט משהו שצריך לבדוק אותו. אבל אני אומר בעצם תחשבו רגע מהנקודה הזאת, עד הופעת המקצוע הזה, או בוא נגיד תרבות ישראל ומורשתו, שהתחיל לפני כמה שנים, בעצם תלמידי בית הספר, מא' עד י"ב, למדו מקצוע אחד שהוא תנ"ך, ואני לא אכנס לוויכוח עכשיו האם תנ"ך זה מקצוע שהוא נחשב יהודי או לא, כי יש על זה ויכוח שלם. האם זה יותר ספרות, בתפיסה דיסציפלינרית, או יותר תרבות יהודית ישראלית, לא חשוב. מה זה? לא, זה לא היסטורי. המטרות של המקצועות האלה, יש כאן מטרות שונות. עכשיו, לגבי האופן שבו, עכשיו אני עונה לשאלה של החיים לא, אני מצטערת, זה פשוט אבסורד להגיד... רגע, אבל אנחנו לא יכולים לנהל ככה, סליחה. אני לא... יובל, אם אנחנו נענה, אז ככה יהיה? אני באמת... בסדר גמור. רגע, יובל, רק שנייה הערה לכולנו. פשוט, באמת זה נושא שהרבה אנשים הגיעו לכאן טעונים היום. טעונים, אנחנו רואים גם מכמה צדדים, זה לא רק
צד אחד שהוא טעון. חלק באמת ההתנסות הזאת של להקשיב ולנשום גם כשהדעות מאוד מעצבנות אותנו. אני חושבת שרם, אם אני גם מבינה נכון, מקבל ככה מסרים תוך כדי, למה להגיד לו שאתה סתם עם הפלאפון. אבל אני... בדיוק, זה מה שחשבתי, שאתה מתכונן ומכין את עצמך גם להגיב. המבוא לתרבות ישראלית. מעולה, יופי. אז אני חושבת שרם נבחר לייצג רגע את הקול הזה, וכל הקולות האחרים אנחנו ניתן להם ביטוי אחר כך, אבל אם כל פעם אנחנו נעצור לתגובות, לא נוכל לשמוע את האנשים שנמצאים כאן על הבמה. תודה. אז זה היה לגבי הידע לכאורה, זה כמו שאומרים היום על תלמידים שהם לא צריכים ידע כי הכל נמצא באינטרנט, רק צריך לתת להם כלים. אני לא מכיר תלמיד שיושב כל היום בוויקיפדיה וקורא ערכים. חבר'ה, זאת המציאות, התלמידים לא יושבים, צריך גם לתת להם ידע. ידע זה דבר חשוב. עכשיו, האם וכיצד צריך להבין? עכשיו, אני חושב שיש גם עוד נתון, שאמרתי אותו קודם, אני אומר אותו שוב. אפשר לנהל דיונים אקדמיים ולהגיד לא צריך וכל מיני דברים כאלה. הדברים, אני אומר, אם אנחנו לא נהיה שם ואנחנו לא נגדיר על מה אנחנו מדברים, כשאנחנו מדברים על יהדות בבתי ספר ממלכתיים, מישהו אחר יגדיר, והמישהו הזה הוא לא בהכרח מישהו שאנחנו רוצים שהוא יגדיר. ואני מסכים מאוד עם חנה. יש כאן... הזהות שלכם היא הזהות של לא, אני אגיד את זה. כשאני בא להוביל את המקצוע הזה, שאני מסתכל על מנעד התלמידים שלומדים בבתי ספר ממלכתיים, אני לוקח בחשבון את כל אחד ואחד מהם, אם זה חילונים, אם זה מסורתיים, אם זה אנשים ששייכים לזרמים אחרים, ואני... אם אני הייתי רוצה באמת דרוויניזם... נכון, אנחנו אבל... אני אומר דיברנו על שיש... אבל פשוט לא, אז אני אומר שהסיפור הזה של תרבות יהודית ישראלית... אנחנו נעצור לשאלות מהקהל, אבל אי אפשר שכל שאלה אנחנו נדבר. הסיפור הזה של תרבות יהודית ישראלית והטקסטים, וזה נאמר פה מהקהל, אני חושב שהתפקיד שלנו, או לפחות נראה את התפקיד שלי, להיכנס לדלת שהיא כבר פתוחה, ויותר מזה. ולהביא את זה בדרך אני לא אגיד הנכונה, כי המילה נכונה היא כבר תעלה פה הרבה זה, אבל להביא אותה בדרך אחרת, דרך שהיא פלורליסטית, שהיא מגוונת, שנותנת מקום לכל הדעות, וחס וחלילה, אם אני לא יודע, משתמע מהדברים שלי, שרק במקצוע יש ערכים. חנה אמרה את זה, כל מורה, גם כשלימדתי פיזיקה, חשבתי שיש בזה אלמנט ערכי, וטרחתי להביא אותו לכיתה. אז אני חושב שהסיפור, ואני לא טוען לרגע, שהמקצוע הזה הוא בא להסדיר את נושא הערכים בבית הספר. יש המון מקצועות שעוסקים בערכים, כל מקצוע צריך לעסוק בזה. אני טוען שגם המקצוע, מי שמכיר את המקצוע, הוא נסוב סביב הערכים, והערכים האלה, דרך הטקסטים, יש לנו את ההזדמנות לעסוק בהם, גם דרך המקצוע הזה, ויש לנו ערכים ברורים שאנחנו מחנכים אליהם. זה באמת ערכים של פלורליזם, של סובלנות, של אי שלילת האחר וקבלתו. זה דברים שלא מובן מאליו, תשאלו, תעשו סקר. אנחנו כל שנה רואים את הסקרים של בני הנוער, שלכאורה מאוד, בכלל בישראל גם בני הנוער מגדירים את עצמם יותר יהודים מאשר ישראלים, שזה גם נקודה שצריך להתייחס אליה. וכששואלים אותם מה הם חושבים על ערבים למשל, לא צריך לתת זכות הצבעה. למה? כי זה התפיסה שלהם, כי אנחנו יהודים ואנחנו עליונים ואנחנו הכי טובים וכל הדברים האלה. אז חס וחלילה, אנחנו ממש לא מחנכים לזה, להפך. אנחנו רוצים לשבור את המשוואה הזאת שתפסה למקום, לצערי הרב, שאיזושהי תפיסה של יהדות שבעיניי היא מעוותת. אני רוצה להיכנס למקום הזה ולהציג דרך התפיסה התרבותית המקומית שאין מה לעשות, אני מסכים עם חנה, זה השפה המקומית שבה אנחנו חיים, אנחנו רוצים להתבייש בזה, ולתת לה את הזוויות שאנחנו מאמינים בהן. זה לא השפה שלנו. מי זה אנחנו? אנחנו זה החברה הישראלית, משרד החינוך. אני נחכה רגע, אני אתן לך לענות על השאלה הזאת, אבל אני רואה, רם, אתה רוצה רגע להגיב למה שהם אומרים, ונחזור לאלי? ניתן לאלי את השאלה, סליחה כמעט בגדול, אני פשוט רואה... פשוט רוצה לקרוא לכם טקסט שמופיע משרד החינוך פרסם תוכנית שקוראים לה תרבות יהודית ישראלית, שאתה אחראי עליה. אני רוצה לקרוא לכם קטע מהמבוא שלה. אגב, ערכים בכל המקצועות ובכל הדברים וזה. אז הוא מסביר שאחד הסיבות לתוכנית הזאת היא כי החברה הישראלית, בדומה למדינות אחרות בעולם המערבי, מאופיינת במשבר ערכי חמור, צעירים חווים אובדן משמעות, ומנהלים את חייהם ללא מצפן ערכי ברור. מתבגרים רבים מתקשים לחשוב באופן קוהרנטי ומושכל על סוגיות מוסריות עקב מחסור במיומנויות חשיבה בסיסיות. ועכשיו נגיד שעל זה עוד אפשר להתווכח, ואז תראו מה כתוב. תיקון המעוות החל לפני שנים אחדות עם כינונו של המקצוע תרבות ישראל ומורשתו. סליחה, זה מפריע דיבורים האלה. תרבות ישראל ומורשתו. הנלמד כיום בכיתות ה' עד ח' ובמקביל מתקיימים מזה שנים ובמגמת התחזקות מתמדת לימודי מחשבת ישראל ותורה שבעל פה כמקצועות בחירה בחטיבה העליונה. הנה כל הסיפור.
אנחנו במשבר ערכי, ומה שיציל אותנו זה רק הדברים היהודיים. זה תרבות יהודית, זה תורה שבעל פה, זה מה שכתוב, זה משרד החינוך, זה מה שהוא אומר לזה, ואני אומר דבר מאוד פשוט, זה לא מקובל עלינו, זה זלזול. הסבים שלי כשהם הגיעו לישראל, תסתכלי על הספרייה שהם הגיעו בה, אני רוצה להגיד לך משהו, הספרייה היהודית, ארון הספרים שלהם לא היה בהכרח ארון הספרים היהודים. אני חי בהרבה תרבויות לא יהודיות, בדיוק באותה נוחות ובאותה קרבה שאני חי בתרבות היהודית, ואני מאמין בשילוב בין הדברים האלה. וכשאת אומרת שכל אחד צריך ללמד ערכים וכל אחד צריך לפתוח את הדיון לדברים הכלליים, אז אני אומר לך שהתוכנית הזאת, כשאני קראתי אותה בעיון, עושה בדיוק את ההפך מזה. אני רוצה רגע ליובל עכשיו ואלי לענה, תודה. אז אוקיי, בוא תענה. קודם כל, אתה יודע, זה מזכיר לי את המערכונים האלה בארץ נהדרת עם ליטל מעתוק, שאתה מקליטה את המנהל מילה ועשתה מזה איזשהו, אתה קראת פה, עשית ככה עם היד, דילגת על הפסקה, אתה חיברת פה שתי פסקאות שהן לא נכונות, זאת קריאה, לא. התיקון, לא, אני מכיר את זה היטב, תיקון המעוות הוא לא תיקון המשבר הערכי, זה לא, יש משבר ערכי, זה מעוגן במחקרים, תפנה לקרמניצר שנר, לאנשים שעשו את המחקרים האלה, הם הביאו את הנתונים האלה. עכשיו אני אומר, הנקודה הזאת של, לא, זה לא התיקון המעוות שהיעד, שמקצוע התרבות ישראלית יענה על זה, איזשהו משבר במערכת, בין השאר יש הרבה דברים שהמערכת צריכה להתמודד איתם, יש הרבה תוכניות שמנסות להתמודד עם זה, בין השאר גם תרבות יהודית ישראלית נהנית להיכנס לתוך הזירה הזאת, אבל זה לא שאני חושב שתרבות יהודית ישראלית היא תתוך למשבר הרגשי של המערכת, מעניין לא עד כדי כך, מחשיב את עצמי, עם כל הכבוד. אז בגלל זה רציתי שאלי יענה. נדמה לי, יובל, שנשים רגע תוכנית הלימודים בצד, נראה לי שאלי תקן אותי אם אני טועה, אבל יכול להיות שיש אנשים במערכת שבאמת חושבים שאת משבר הזהות, את משבר הערכים שלנו, ניתן לפתור בעניינים יהודיים ובבניית זהות יהודית. וזהות ערכית, אנחנו לא מדברים על הצד כרגע, כולם מתאפקים, וואי, כמה קשה זה, נכון. ואני רוצה לשאול את אלי, מה אתה חושב על הטקסט שהקריא רם, ואיך אתה מתמודד איתו? האמת היא שדווקא אני שומע ממשרד החינוך הרבה פחות אווירה של משבר, אני מסתובב גם בבתי ספר, אני מכיר גם את האנשים שפועלים, ממש אין שם איזושהי אווירה של היסטריה או חשש מאיזשהו משהו, ואני חושב שדווקא המקצוע הזה הוא מסוג המקצועות שבאים ופוגשים את התלמיד. שוב, אני מזכיר את מה שאמרתי גם בהתחלה, בחוויה מאוד מאוד רגועה, חיובית, משמחת, מחדשת. אני גם באמת חושב שכדאי לפעמים לנסות להתבונן על זה מהזווית הזאת ולו לרגע, ולהסתכל, להסתובב בבית הספר ולראות מה קורה. אין שם לא חרדתיות או איזה פאניקה מצד המורה או מצד משרד החינוך, ויש שם דבר טוב. עכשיו אני רק מוסיף עוד משהו אחד, אני כן אומר גם לך רם, אני מצד שני כן מזהה, ודווקא בעניין הזה אני רגע לוקח, ואתה הרבה פעמים מזכיר ככה את הציונות הדתית. הציונות הדתית בתקופות קודמות דווקא חסמה מאוד את התלמידים שלה בפני חלק מהתכנים, והיום אני חושב שהיא למדה הרבה פחות לחסום. עכשיו, במובן מסוים היום, באופן פרדוקסלי, אתה קורא לחסימת התלמיד במובן מסוים מפני תכנים מסוימים יהודיים, ולאיזשהו פיתוח המסר הסמוי שאני שומע ממך. אז אני אסביר, אנחנו ניתן לרב להגיב, אני אומר את זה שוב, אני לא אומר חסימה, אוקיי, אני חוזר בי מהאמירה חסימה. אבל אתה כן מזהה ביהדות משהו כמעט הייתי אומר מאיים. זה מה שאני שומע בין השורות. אתה שומע, אתה קורא לאותה, מה שככה חנה אמרה, ואני מעיז כן להגיד, היהדות בעיניי היא אימא ואבא שלי כיהודי. באיזשהו מקום יש לי סימפתיה כלפי היהדות. אגב, אני חושב שאם זה ימשיך להיות רק אמא ואבא של הדתיים, כמובן אוי לנו ואבוי לנו. אני חושב שהדבר הטוב שכולנו נתייחס אליה כאל אמא, ובוא נעצב אותה ובוא נחפש באמת את האמא עבור כל מי שיושב פה. זאת אומרת, ברור לי שכל מי שיושב פה צריך לזהות ביהדות את אמא, לאהוב אותה. עכשיו, שנייה, אנחנו מקשיבים לדעות של אחרים. כן, מצוין, אני לא היהדות שלי. אני לא חתום על היהדות, אני לא יודע את היהדות לבד. כולם פה חתומים על אמא, על מי זאת אמא של כולנו. עכשיו, כל עוד אנחנו נתייחס באיזה חרדתיות ונשדר לילדים שלנו, תיזהרו מאמא,
אז איזה מין אימא תהיה להם? ובעיניי מה שיקרה זה שאותו משבר שיש היום לציונות הדתית, אולי של אנשים שעוזבים את הציונות הדתית, יקרה בדיוק הפוך. זאת אומרת, אנשים יגידו, אוקיי, הפחדת אותי מאמא, אונה לך, אני רוצה את אמא. ואני אומר את זה ככה כי אני חטפתי את זה אצל האחים שלי ואצל המשפחה שלי, גם אבא, הכל בסדר. סתם אמרתי אמא, זה אקראי לגמרי. כולנו מבינים. אני רוצה לשאול אותך רגע שאלה, שנייה. אתה אומר, בואו, אבל באמת זה קשה, כי באמת יושבים פה לפחות 80 אנשים כרגע, ואם כל אחד ירצה להגיב, אנחנו לא נצלח את היום. אני רוצה לשאול את אלי שאלה רגע. אתה אומר שאתה הולך לבתי הספר, במשרד החינוך, ואתה לא רואה חרדה ואתה לא רואה היסטריה. אבל יושבים פה עכשיו לפחות 50 אנשים מאוד חרדתיים ומאוד היסטריים. והם בתחושה, אם אני אייצג את זה רגע, בתחושה שאמר רם את המילה הדתה, שנכנסים להם לבתי הספר, קובעים להם תכנים, קובעים להם איזונים כאלה שהם לא בדיוק מסכימים איתם מבחינת התכנים, מספרים להם שהערכים נמצאים רק ביהדות, מספרים לילדים שלהם תכנים שהם לא שלמים איתם. ואני רוצה לשאול אותך, חוץ מלהגיד שאין חרדה, כי היא נמצאת פה בחדר, איך אתה מתמודד עם הקול הזה של התל אביבים, של החילונים, שכרגע מיוצגים בתל אביב, אבל אני בטוחה שזה לא נכון, שאומר, אנחנו לא רוצים שאת התפיסת עולם שלכם יכניסו לבית הספר שלנו. נכון, לא רק ישראלים. אני אסביר רגע. חברים, את כל ההערות אנחנו נשאיר רגע בצד. כרגע לנו יש את המנדט על הדת ועל הבמה. כל טענות מענות, איך אני מדברת, איך הוא מדבר, וזה תרשמו, ואנחנו מקווים שנצליח להגיב להכל, ולא נצליח לרצות את כולם היום, אנחנו מתנצלים מראש. כולם כנראה, בסדר? בואו נתקדם. אני אענה דרך משפט שאני אומר לארגונים שעובדים איתי במנהלת, ארגונים דווקא דתיים אורתודוקסיים. אני נותן להם איזשהו תיאור של מה קורה היום בעיניי בחברה הישראלית. אני קורא לדתיים מתופפים. למה אני קורא לדתיים מתופפים? כי אני חושב שהם מתחילים איזושהי דפיקה שבאה להזמין את כולם לקונצרט. עכשיו זה אולי נשמע... עכשיו, אני יודע שזה נשמע הזוי, אבל מאחר ואני פוגש היום בערך 250,000 איש בשנה, אני אומר את זה לא על סמך איזה הזיה שלי איפה שאני חי. אני אסביר רגע וישלים את המשפט. אני חושב שהדתיים, וזה מה שאני מחנך דתיים, ולצערי לא כל הדתיים במקום הזה, זה חלק מתהליך שאני אישית עברתי ואני מעביר אותו פעם אחרי פעם, דתיים, בוודאי אלה שבאים לעסוק בשיח התרבותי והזהותי, אני מחנך אותם להבין שהם בסך הכל כלי נגינה אחד בתוך קונצרט שלם. עכשיו אני קורא פה באמת לכל אלה שיושבים פה וחרדים, חבר'ה, בואו תעברו פאזה מחרדתיות לפעולה, אבל לא פעולה של קרב, פעולה של נגינה, פעולה של שותפות, פעולה של קונצרט. אנחנו צריכים אתכם, צריכים את הצלילים האלה. אני לא יודע לנגן לבד קונצרט שלם. החבורה שלי, המגזר שממנו אני בא, הוא חסר אונים, הוא לא יודע לעבוד לבד, הוא לא יודע לפתח את אתוס הזהות היהודית לבד, הוא צריך אנשים שינגנו איתו, אבל כדי לנגן צריך הרמוניה. עכשיו אני רק משלים עוד משפט אחד, איך קרה שדתיים הצליחו להגיע לבתי ספר, ופה אני מגלה לכם סוד, באמת אני הייתי שם, עכשיו אני מגלה סוד, רגע לא, אנשים עבדו בהתנדבות 3 שנים, תן לי רגע לסיים, אנשים לא היה שקל, עבדו בהתנדבות שנים, עבדו בהתנדבות, אבל אני רגע אסביר מה הם עשו, הם אמרו לעצמם, אני רוצה לנגן בצורה שהאדם ששונה ממני זה ינעם לו לאוזן, והם הלכו ולמדו והתאהבו בתפיסה החילונית, ואני היום אוהב להיות בתל אביב, אני מזדהה, אני מעריך, אני מכבד, אני קשוב, אני מרגיש שזה חלק ממני. אני אומנם נשארתי דתי לאומי, אבל אני מרגיש היום שאני חצוי, אני חצי בן אדם בלי החילונות, ומתוך העמדה הזאת אני הצלחתי להשמיע צלילים שגם אדם חילוני ממוצע, צעיר, מתחדש, אוהב תרבות, אוהב שיח, הוא שומע אותי וזה נעים לו, זה כיף לו. למה? כי במשך שנים בהתנדבות הקשבתי לו, בהתנדבות קיבלתי את התפיסת עולם שלו, למדתי אותה, אפילו אימצתי חלק גדול ממנה.
ודרך זה הצלחתי להשמיע צלילים שגם אדם חילוני ממוצע צעיר אוהב. עכשיו אני קורא למי שנמצא פה, תשמיעו צלילים נעימים לי ולמגזר שממנו אני בא. אני בטוח שאתם יודעים ואני זקוק לזה, והמגזר שלי זקוק לזה, והחברה הישראלית זקוקה לצלילים שלכם שיהיו נעימים לאוזן של כולם. לא לצליל של לא, אנשים... בוא נשמור את ההערות האלו, כי אנחנו לא באנו לקרב. אני מדי פעם צריכה להזכיר, אני רואה. נכון, נכון. אז אנחנו לא בית ספר ואני לא יכולה להוציא החוצה. אני מרגישה נבוכה מדי פעם אפילו לעצור ולעשות את זה, כי אנחנו אנשים מבוגרים. ואני רוצה להזכיר שעצם העניין פה הוא לשמוע דעות שקשה לנו לשמוע אותם. ואחר כך תלכו מכות בחוץ אם אין לי הוא יחכה. אני רוצה להגיב לשני, אני חושבת שאם תקשיבו טוב אז תראי שיש הרבה גוונים פה. אני רוצה להגיב גם לאלי וגם לרן. לאלי אני רוצה להגיד, בואו נזכיר לעצמנו שהציונות הדתית לא נותנת לאף חילוני להיכנס לתוכה, להגיד להגיד מילה על תפיסות יהודיות. אני לא אדבר על זה שבציונות הדתית אתה יכול לדבר פוליטיקה וזה נתפס חלק מהערכים שלך, לעומת הציבור הממלכתי שיפחד לדבר על פוליטיקה כי זה לא... אז זה קודם כל חוסר הגינות בסיסית ויסודית שצריך לדבר אותה בכל אפרופו תזמורת. מצד שני, צריך להגיד שתפיסה חילונית טהרנית, כמו שאתה מתאר אותה, זו תפיסה שמשתיקה את המזרחיות, שמשתיקה את המסורתיות, שמשתיקה את המנעד שיש בכל כיתה בבית ספר הממלכתי. כשאני חושבת על המקצוע הזה, תרבות יהודית ישראלית, אני חושבת על מהפכה שבתוכה אפשר לדבר בתוך כיתה על מסורות שונות. וזה תרגול של שריר, שהשריר הזה, כשהוא ידע לדבר על הדברים האלה, הוא יצא החוצה ויוכל להפעיל את אותו שריר בהקשרים אחרים בתוך העולם היהודי. היום, בקומה למעלה, היום לימד רני יגר משלנו, מתוכנית בארי, לימד קבוצה של מורים שחלקם יושבים כאן, על השאלה מה אני עושה עם המשפט שפוך חמתך על הגויים אשר לא ידעוך וממלכות אשר בשמך לא קראו. מה אני עושה עם זה? האם אני עושה דלית? האם אני מפרש את זה מחדש? האם אני בכלל מזדהה עם זה? מה אני עושה עם הדבר הזה? עכשיו רוב האנשים שיושבים, נניח, קחו בחשבון שהיכולת לקחת ברצינות את ההגדה של פסח ולדעת שהיא מדברת אותנו, את המסורת היהודית ולהגיד מה האחריות שלי? מה תחושת הבעלות שלי? מה אני עושה עם זה? לאור איזה ערכים? הדבר הזה צריך שיעשה וחשוב שתתנהל שיחה בכיתה על הדבר הזה. כי הדבר הזה יאפשר לכל אחד מהתלמידים גם לחזור הביתה ולשאול את עצמו מה הם הדברים שלו וגם לשמוע קולות אחרים. והערה האחרונה ביחס לאמא ואבא. אני רוצה לקחת ברצינות את המטאפורה של אמא ואבא, בגלל שכולנו יודעים שלמשל בציונות הדתית אין... כאילו, אף ילד לא הולך בדיוק אחרי אבא ואמא כמו שאנחנו. אנחנו יודעים מאין באנו, וכל אחד מהילדים ילך למקום שלו. המחשבה על התרבות היהודית כמקום שממנו אנחנו באים, ושהוא עשיר מספיק, ושיש לי תחושת נינוחות ובעלות, שמאפשרת לי לפרש מחדש, ולהיות אישה פעילה, גם בהקשר הפרטי, במשפחתי, הקהילתי, הציבורי של בית הספר, זאת מטרה שתאפשר לנו להפוך את החברה שלנו לראויה יותר. אני רוצה להגיב רגע לטהרנות החילונית שאת מאשימה אותי בה. אני קודם כל כן, ודאי רוצה שבתוך בית הספר יהיו מגוון דעות. אין לי ספק בכך, אבל זה לא מה שקורה. כי מה שקורה זה שתוכנית של משרד החינוך, כן, התוכנית הזאת, היא בעצם לא מאפשרת את מגוון הדעות האמיתי. כי אני יודע שכנראה שייכנס לשם מורה מהרטמן, אז יהיה מגוון דעות, אוקיי? אבל אני מסתכל על התוכנית עצמה, ואני רוצה לתת את זה, תני לי רגע. אני רוצה להסביר שמצד אחד, התוכנית הזאת למשל מקפידה כל שנה ללמד עוד ועוד ועוד תפילות. עכשיו, הקונספט של תפילה...
כבר בלחץ מהשקט. שקט. בוא כולנו נמשיך. נו, דבר. ככה זה נשים, הן צריכות לחייך ולהקשיב לדברים. הרמת להנחתם. מצד אחד מלמדים תפילות כל הזמן. עכשיו, תפילה זה לא רק תרבות, תפילה זה גם יש בזה משמעות. תפילה זה אומר שיש הכרה בדיוק בעליונות האל שגורמת לאיזושהי פגיעה בריבונות האדם. מבחינתי תפילה יש בה יסוד שמאיים על תפיסת עולמית, זאת אומרת שהוא לפחות עוין את תפיסת עולמית. עכשיו אין לי בעיה ללמוד על הקונספט של תפילה, לראות את התפילה ביהדות, תפילות במקומות אחרים, תפילות בכל מיני מקומות פרימיטיביים אלה או אחרים, ולא משנה, אבל מה שחסר לי, ואין בתוכנית הזאת, כמה טקסטים ביהדות, כמה אנשים ביהדות יצאו לחופשי, לאורכה, וחוו את החוויה הנפלאה הזאת של חופשיות בקיום האל, שאלוהים מת. זה לא קיים בתוכנית הזאת. כמה אנשים חשו את החופש בקיום מצוות. פתאום אין עול של קיום מצוות. זה לא קיים. מלמדים אותך איך להניח תפילין, מלמדים אותך כמה חשוב זה. רגע, תכף ניתן לך להגיד, תן לו להגיד. יובל. עברתי על התוכנית הזאת. חנה, אנחנו ניתן לכם להגיב, עכשיו זמן של רב. בטח. תבואי לכיתה ז'. ודאי שיש. ממש שישתי. יפה. ואני אומר כזה דבר. עכשיו, בעצם מצפים. אין טעם להגיד ככה, כי אף אחד לא שומע. התוכנית למעשה מצפה. היא מצפה שהמורה, בסופו של דבר, הכתפיו, ואגב, בזה אני מסכים ב100% מיובל, חייבים להחזיר למורה את התפקיד הזה. וזה אני בטוח שגם את תסכים. שחייבים, לכל העמותות הנוראיות האלה, שאני לא יודע אם אלי מממן אותם או לא, אבל חייבים להקצות אותם ולתת את המקום שנכון למורים. אני חושב שהמורים בסופו של דבר, אתה שם על הכתפיים שלהם את המעמסה של לצאת כנגד כל מה שהתוכנית הזאת אומרת, במקום שזה יהיה בילט אין. צד אחד הוא בילט אין בתוכנית, וצד אחד מצפים מהמורה שיעשה את זה. ואני אתן לכם רק דוגמה אחת קטנה למשהו שקרה אצל הבת שלי, שבזכות הדבר הזה היא קיבלה פטור משיעורי מורשת, אני מאוד גאה בזה, בכיתה, כי היא ביקשה מנהלת, ביקשה ממני לתת לזה ניסיון. סליחו לי, אני ראיתי, אתה כבר מכיר את הסיפור הזה. בקיצור, אינו דומה שונה ערכו. אני רוצה לספר, וזה מה שבאמת בפועל בסוף קורה. בסוף מה שקרה זה שישבו, וזה מתכתב במה שאמרתי, עם כל המנעד שיש בכיתה. התחילו ללמוד, כיתה ז', מתחילים ללמוד את כל 100 התפילות של הסידור, מגיעים ומצביעה, היום ז' זה הסידור, ואומרת... אנשי משרד החינוך, את כל הטעויות תתקנו אחר כך. מצביעה ילדה שבאה מבית מאוד פמיניסטי, ואומרת, לי יש בעיה עם המושג ברוך שלא עשה אני אישה. ואגב, התוכנית הזאת, עד כמה שאני ראיתי אותה, די מסתירה את כל השפוך המתחל הגויים, אבל זה סיפור אחר. בקיצור, יש לי בעיה עם זה. מה אומרת לה המורה החילונית? תשמעי, יש לנו 2 מסורתיים בכיתה, לא יפה לפגוע בהם על ידי זה שאת אומרת דברים כאלה על התפילות. זה מה שבסוף קורה בכיתה. טוב, קודם כל, כמה תגובות ענייניות לגבי הדברים שאמרת. תוכנית הלימודים השתנתה, והחל מהשנה, לא, אז אם תסתכל, למשל, העיסוק בתפילה הוא בכיתה ה' בפרק 1 מתוך... לא נכון, בכיתה ז'. לא, בכיתה ה' גם... שכחת התוכנית, נו, אני... רגע, יובל, אתה לא צריך להגיד, תנו ליובל לענות. אבל אין ספרי לימוד עדיין, אז איך זה שידור של ספרי? חבר'ה, התוכנית, אז אני אומר שוב, תוכנית הלימודים שונתה. יש מקצוע חדש, תרבות יהודית ישראלית, זה לא תרבות ישראל ומורשתו, וגם כחלק מהלקחים, אז שכותבי התוכנית הפיקו, נושא התפילה עוסקים בו בכיתה ה' ועוסקים בו בדיוק באופן שאתה אמרת. מה, איזה, אני חושב, לא בעיסוק של אמונה באלוהים, בעיסוק שילד, אני חושב, עכשיו אפשר להתווכח לזה, אגב, זה ויכוח שאני בהחלט שומע את הצד השני, וגם בתוך הצוות שלנו היה את הוויכוח הזה, בכלל יש ארון התפילה היהודי ולידו ארון הספרים היהודי, או שארון התפילה היהודי משולב בתוכו, אבל אנחנו חשבנו שבמשרד שנכתבה התוכנית, שילד במערכת החינוך הממלכתית צריך להכיר מספר תפילות בחיים שלו, החל מקריאת שמע וכלה בקדיש. ברמה של להכיר, לא ברמה שעכשיו אני מלמד אותו לפני השנה לומר קריאת שמע. ממש לא. אמרתי שנייה.
אני חושב שרם, אני לא צריך אפילו להגיד את זה. אני חושב שניתן לרם אחר כך לענות ולהגיד למה חשוב שתכיר את הטקסטים האלה, לא ברמה הדתית שלהם, לא ברמה של הפרקסיס הדתי. עכשיו, אני חייב להגיד שכל עיסוק בפרקטיקה דתית, כולל עיסוק בתפילין, כולל דברים כאלה, אנחנו לא נוגעים בזה, כי אנחנו מבינים שזה חומר נפץ. אגב, לא בגלל שאני חושב שילד לא צריך לדעת מה זה תפילין, שאם הוא יראה מישהו... אז שהילד שלך ידע את תפילין. אז 100%, אז כרגע, אני מסכים איתך, אז כרגע זה באמת לא נמצא בתוך הדברים שאנחנו מלמדים, מתוך הרגישות הזאת, אני מסכים איתך. אני מקווה שיגיע יום שאנשים לא נהיה מאוימים. ואגב, האיום הזה, אני חש אותו גם בעצמי, בגלל... לא איום. האיום מצד הדתה, הסיפור של הדתה. כל אחד רוצה לחנך את ילדיו לרוחו שלו. אולי תשקלי להוציא אנשים מהקהל בכל זאת? עכשיו... ולא תתני לבריונים להשתלט על הקהל. יובל, חכה שנייה. יש לנו הזדמנות, אני לא חושבת שרובכם פגשתם את מפקח המקצוע, זה שאמון על כל מה שקורה במערכת החינוך. זאת הזדמנות נפלאה לשמוע ממנו, גם קצת פרטים, גם קצת מידע. אם יש לכם איזשהו ויכוח איתו שהוא ענייני, אנחנו נשמח לאפשר לכם חדר אחר כך עם יובל, לדבר איתו על הפרטים. יש לנו מעגלי שיחה עם יובל על הנושאים האלו. עכשיו, אפשר לעשות שם כל שאתם רוצים. אבל אני חושבת שהמידע שיובל נותן, כי הוא אמון על המקצוע, הוא מאוד מאוד חשוב שתשמעו אותו. אפשר אחר כך לבקר אותו, אבל קצת מידע לא יזיק לאף אחד מדי. בסדר, עכשיו, היו דברים, עכשיו אני רוצה להגיד, גם כשראיתם, היה גם פרסומים בתקשורת על ספר, למשל, נדמה לי בכיתה ג' שלמדו, שהמסר שלו היה שאם תשמור שבת, יהיה זה. חבר'ה, אני מסכים איתכם, זה ספרים שמשרד החינוך לא אישר אותם. אנחנו היום יושבים בתוכנית החדשה, יושבים גופים שכותבים ספרים, ואנחנו עוברים על הספרים האלה, ודברים שהם בניגוד לתפיסה הממלכתית לבתי ספר הממלכתיים יש תפיסה, זו תפיסה שהמשרד קבע, לא אני קבעתי, תפיסה שאני חושב שכולנו שותפים לה. אנחנו מוודאים שבאמת אין שום טיפה של מיסיונריות, לא בגלל שאני מפחד מזה, אני לא רוצה את זה. שההורה שולח, אני חושב שאני אגיד את זה בצורה מפורשת, כשהורה שולח, מפקיד את הילדים שלו בבתי ספר ממלכתיים בתחום שלי, אני רוצה שההורה הזה ירגיש שהוא בטוח, ולא שהילד הזה יחזור הביתה. ואני אתן לכם דוגמה מבית ספר שהזמין, לא חשוב, אני לא אגיד מאיזה זרם, הזמין איזשהו רב לעשות להם איזושהי פעילות, שם לבנים כיפות, לבנות כיסויי ראש, התלמידה חוזרת הביתה ואומרת, אמא, למה אין לך כיסוי ראש? אני לא רוצה דברים כאלה. עכשיו, היום אני נמצא שם, תשמעו, מנהלים מתקשרים אליי ושואלים אותי, תגיד, זה לדעתך מתאים שייכנס, זה לדעתך שלא, יש להם ממי להתייעץ, כי הם יודעים שיש, אנחנו במשרד, זה לא שאני מחליט את זה לבד, יש לנו צוות גדול, זה לא שכל החוכמה אצלי, ממש לא, אני נמצא שם בקצה. ואנחנו נמצאים וקצת עוזרים לעשות סדר בדבר הזה, כדי שלא תהיה פה הדתה. אני חושב שדמות המורה, ואתה נגעת בה, היא סופר חשובה, ואחד העבודות שאנחנו עושים, ואנחנו מקווים שבתהליך הכשרה של כמה שנים, גם המורה יהיה רגיש לתכנים שרלוונטיים לכל התלמידים בכיתה שלו, וברור שאמירה כמו שאתה מביא, זה אמירה שאני, אם הורה היה מתקשר ואומר לי, זה נאמר בכיתה, הייתי אומר, זה לא בסדר, והייתי מברר את זה עם בית הספר אמורה, אבל חבר'ה, לעשות את תהליך כזה של תרבות יהודית ישראלית, שמתאימה לזרם הממלכתי, חבר'ה, זה תהליך של כמה שנים. אני חושב שאם אנחנו נצליח, אתה הראשון שתהיה מאושר מהדבר הזה. אני חושב שאתה הראשון. אוקיי, אני רוצה רגע, יובל, תודה, שנייה. אני רוצה להתקדם שנייה. אני רוצה רגע, אם אני מבינה נכון ככה תשובה, אם אני אעשה ככה רדוקציה לדברים שאתה אומר, אתה אומר, אני רוצה להיות שם, אני רוצה להיות שומר הסף, אני רוצה, אי אפשר לוותר על הדבר הזה, אי אפשר לוותר על לימודי יהדות, אני חוזרת לשאלה שלי, ואני רוצה להיות שם עם העמדות הליברליות שלי, עם הערכים שאני מאמין בהם, רוצה לוודא, לייצג את המשרד עם התפיסה כמו שתיארת אותה, להיות שומר מי נכנס לבית הספר, אני חושבת שמי שאחראי על זה, אם אני ממשיכה ככה זה המורים, ולא... רק משפט, אני מבטיח שאני לא ארחיב, אני חושב שמי שמכיר את המערכת החינוך הממלכתית-דתית, יש שם גבולות מאוד ברורים, אמרתם את זה קודם, מי נכנס, מי לא נכנס, כל מורה יודע את זה by heart, את הסיפור הזה. ואיכשהו יש לי תחושה שהמערכת הממלכתית, הדלת פתוחה, אסור לדבר פוליטיקה, כל אחד יכול להיכנס, כולם עושים את הסיבוב. חבר'ה, אנחנו צריכים גם למערכת הממלכתית, ואני אומר את זה במשרד, וקולי נשמע, ואני חייב להגיד לכם שמקבלים את העמדה הזאת. כן, יש לנו גבולות. אני רוצה לדעת איזה גוף נכנס ומי עומד מול התלמידים שלי. אני לא רוצה שיעמדו אנשים, אני לא אתן דוגמאות כדי לא להגיד אף אחד, אבל שיעבירו מסרים לתלמידים שלי, הרי בסוף אתם יודעים, זה לא הטקסט, זה הסאבטקסט.
כשמישהו עומד עם מצגת ומראה להם משהו ביהדות והתמונות שהוא יעביר הן מעבירות מסר פוליטי מסוים, זה מה שהתלמיד קולט, התלמיד לא זוכר את המילים היפות שאמרו. אני רוצה להיות שם ואנחנו עושים עבודה עמוקה, לראות מי נכנס למקומות. יובל, אני רוצה להפנות את השאלה עכשיו לרם, רם אני אבדרך אליך, ואני רוצה לשאול את רם, מה אתה מציע בעצם? כי אם אני מבינה נכון, אתה מציע לייצר מגזר חילוני עם גבולות הרבה יותר ברורים, בלי כניסה ובלי יציאה, אז בוא... כי מה שקשה איתך, יובל, כשאתה אומר את הדברים האלה, אבל המשרד שאתה מייצג פה, הוא זה שמממן את כל העמותות האלה. 200 עמותות שלא צריכות להיכנס לבתי הספר ממומנות לא רק על ידי אלי ולא רק על ידי החטיבה להתיישבות ולא רק על ידי כל הדברים האלה. על ידינו בסוף תמיד, אבל גם על ידי משרד החינוך. והתמריצים והסיבה שהעמותות האלה יכולות להיכנס בחינם לבתי ספר ועוד גופים שחלקם הולכים להציג פה עולים הרבה כסף, זה בגלל מדיניות של משרד החינוך. אז קשה לי עם הצביעות הזאת של להגיד מצד אחד, ואני מאמין שאתה אישית... לא, אבל רם, אני רוצה לשאול אותך, אבל מה אתה מציע? אני בעצם הולך עם הכיוון של מה שיובל. אני חושב שיש אבסורד בנושא שיש ממלכתי דתי, ויש לו גבולות, כנראה מוצקים מדי, כן? אגב, מה שאלי אמר קודם, אבל מאוד ברורים של מה זה דתי. ויש חרדים שזה בכלל יכולים לשמור על עצמם את כל הגבולות, ואפילו למגזרים אחרים, ויש את הגבולות שלהם. ואז כשאנחנו באים ומבקשים משהו לציבור החילוני, אומרים לנו, סליחה, הזרם הממלכתי הוא ממלכתי, הוא לא חילוני, הוא ממלכתי. ממלכתי זה אומר שהוא פתוח להכל, זה כל המשמעות של ממלכתי. ובסך הכל מה שאני אומר, אני אומר שלא יכול להיות, אני כן מתחבר לחזון השבטים של ריבלין. אני באמת מאמין שיש פה הרבה שבטים במדינה הזאת שצריכים מצד, הם ודאי צריכים ללמוד לחיות אחד עם השני, אבל הם גם, ללמוד לחיות אחד עם השני צריך להתבסס על זה שגם כל אחד יש לו את הזכות להגדיר את עצמו, וכמובן כל האחרים צריכים לדעת לכבד את הזהות של כל אחד מאיתנו. אבל זה לא יכול להיות שהזרמים במדינה הזאת זה חרדי, דתי, ערבי, ממלכתי. מה זה זרם ממלכתי? מה זה ממלכתי? זה לא הגיוני. אם אנחנו מסכימים שזה הכיוון שהמדינה הולכת אליה, אז אנחנו לא בעידן הממלכתי, ואנחנו צריכים, כן, לא מתבייש, אנחנו צריכים להכיר בזה שצריך זרם חילוני. עכשיו, מי זה אנחנו? מי זה אנחנו? רגע, עכשיו רק רם מדבר. עכשיו, מתי זה יהיה? כשאתה שואל, כל הזמן חוזרים על עצמם. 10 דקות, מבטיחה. אז עכשיו צריך להתחיל להיכנס לדיאלוג. האם צריך להפוך את כל הזרם הממלכתי לחילוני? האם בעצם אנחנו שני שבטים נפרדים, חילוני ומסורתי? יש פה כל מיני שאלות קשות. אני חושב שהציבור החילוני והציבור המסורתי אף פעם לא שאלו את עצמם את השאלות האלה. כי הם תמיד חשבו שהם חלק מהממלכה. בניגוד לציבור הדתי שתמיד היה צריך להגדיר מי הוא ומה הוא, אנחנו לא היינו צריכים להגדיר את עצמנו. אז גם לא חושב שזה הוגן בכלל לצפות ממני שהיום יבוא ויגדיר את זה. אבל ברור לי שחייב להיות איזשהו שינוי שבו יהיה לי את הלגיטימציה שיש למגזרים אחרים במדינה הזאת, להגיד, זאת הזהות שלי, זה הדברים שחשובים לי, זה הדברים שלא נכנסים לפה, זה הדברים שחייבים להיכנס יותר לפה. יהיה לימודי יהדות בזרם? ודאי, ודאי, ודאי. למה? ודאי, כי כמו שהסברתי, אני לא חושב שיש מישהו שחושב שלא צריך, אבל לא צריך, האיזון, כמו שאמרתי, יהיה אחר לגמרי. כי הזהות תהיה ישראלית, חילונית, מערבית, מזרחית, מה שאתה לא תצאות, וגם יהודית. יהדות תקבל את המשקל שלה, כמובן, בצורה מאוד מעודית, כי היום, מה זה יהדות אומרת? אגב, זה ממש לא נכון מה שאתה אמרת, אין לי עכשיו פה את התוכנית לשלוף אותה, אבל אני מכיר אותה מצוין, יש תפילות בכל שנה, ויש לופ אינסופי של חגים. לא נחזור לוויכוח הזה, מי שרוצה שאחרי זה יפנה אליי ואני אשלח... רם, אני רוצה לשאול אותך רק שאלה אחרונה. אפרופו לצאת למגזר או לחזק את השבט החילוני, אתה חושב שזה לא יפגע בממלכתיות? לא אכפת לך מזה שהממלכתיות לא תהיה יותר, שלא יהיה קול שמנסה לייצג את כולם? איך ייראה המגזר החילוני אם הוא ייתן באמת כלנים? זה בדיוק חזון השבטים של ריבלין, שאומר שהממלכתיות הבן גוריונית שהכרנו היא כבר לא קיימת, ואנחנו צריכים לבנות לעצמנו תפיסה ממלכתית יותר מורכבת. הייתה פה, ואגב, גם לשלילה, הציבור החילוני מאוד התרגל לזה, שהוא גם, הוא קורא לעצמו ממלכתי, אין לו שום זהות מגזרית, אבל מצד שני היה לו יתרון, הוא היה הגמוני, הוא היה רוב, הוא שלט בהכל, כן? והיה נותן פירורים לכל השבטים האחרים. חלק מהעניין של להבין שאנחנו עוברים למסלול של שבטים,
זה גם להבין שאנחנו חייבים לבנות ממלכתיות אחרת. שאנחנו צריכים איזשהו דיאלוג בין הרצון שלנו לשמור על מדינה אחת, לבין הרצון שלנו גם לשמור על הזהות המגזרית שלנו. כי בבליל הזה, במנעד הזה שאת קראת לו חנה, אני מרגיש שהפועל החילוני איפשהו מתפספס, איפשהו נאבד. אני רוצה לדבר משהו בשבח התפילה, אם תרשו לי רגע. אם תוכלי אחר כך גם להגיב לרעיון של עצמי. זה קשור לנושא, כמו שאומרים בכיתה. אני מורה לפני הכל. אני רוצה להשוות את יובל רבין בלוויה של יצחק רבין, זיכרונו לברכה, לצביה ולדן בלוויה של אבא שלה. יובל רבין גמגם את הקדיש. הוא לא ידע לבטא בדיוק את המילים כמות שהן. מצידי, יובל רבין יכול להגיד, אני לא אומר קדיש. זה לא שלי, זה לא קשור אליי, זה לא אני. אבל זה לא היה המצב. זאת הייתה בושה לעיני כל העולם ולעיני כל העם היהודי שנשא עיניים אל הרגע הזה. בעיניי... וסליחה. אנחנו לא מגיעים, לא מגיעים. ברגע הזה אני הפכתי להיות המדינה התומכת של יגאל עמיר. מודה באשמה, מודה באשמה. אני רוצה להגיד ששנים, חולפות שנים, צביה ולדן אומרת קדיש של אבא שלה, ובסוף הקדיש, במקום להגיד על כל עם ישראל, עלינו ועל כל עם ישראל, היא אומרת על כל יושבי תבל. האישה הזאת לקחה את הקדיש שהפך להיות שלה, ואמרה אותו בביטחון, בבעלות, בפרשנות מחודשת, במשהו שהוא נוגע לה, לעיני העולם כולו ולעיני העם היהודי כולו, ולקחה אחריות על הזהות שלה. יהודי אורתודוקסי יכול לא להרגיש נוח, יכול להרגיש את העוינות הרגילה כלפי רפורמים, אבל יש תחושה שזה הדבר הנכון. תחליט, אתה ידעת מה זה קדיש, עכשיו תחליט, או שאתה לא אומר את זה, זה לא שלך, או שאתה אומר את זה כמו שזה, בגלל שזה סבא שלך אמר ואתה מעניק לזה משמעות בכלל חדשה, או שאתה מצליח, או שאתה משנה את זה כדי שזה יהיה כאן ועכשיו נכון למי שאתה. תעשה את מה שאתה רוצה. ששואל אותי, מה התפקיד של תפילה ולמה צריך? למה צריך להתפלל? למה צריך לדעת את התפילות האלה? או למה צריך לדעת את הקשר למה צריך לדעת את הקשר בין שלא עשני אישה לעובדה שאני לא מקבלת שכר כמו גברים? יש קשר, יש לי חדשה בשבילכם, יש קשר בין שני הדברים האלה, ולכן האופן שבו אנחנו צריכים להרגיש את הבעלות על המסורת היהודית הוא גם מה שיאפשר לנו להפוך אותה לרלוונטית, משמעותית ונותנת הקשר ועומק לחיים שלנו היום. הדבר הזה, המחשבה שאנחנו, שכאילו אנחנו באיזו תחושה של איום והדתה, ותבואו אלינו לראות שבת, ולא בואו נעצב לעצמנו את השבת שהייתה המתנה של העם היהודי לעולם, זאת אמירה, הרוח שעולה מהדברים האלה, זו רוח בעיניי בעייתית ביותר. המצע המשותף של השבט הממלכתי, המצע הזה המשותף הוא הדיאלוג המתמשך על משמעותה של המסורת שלנו. וזה דרך אגב גם השאלה הגדולה על הקשר בין השבטים ולא רק לעולם החילוני. קודם כל, הדבר היחידי שאני מסכים איתך זה שהגמגום זה הדבר הכי גרוע. החילוני שעושה את החגים כמו טאטלה ולא חושב על מה הוא עושה, ולא חושב שהוא אומר את שפוך חמתך לגויים, ולא חושב שהוא אומר, ולא חושב שהוא שר את מעוז צור שהוא טובח בכל עמי העולם, וכל הדברים האלה, זה באמת הכי גרוע. אבל אני חושב שצריך לתת את הלגיטימציה, ואני חושב שבמדינה הזאת אין מספיק את הלגיטימציה גם של מישהו שהוא חילוני, לא בגלל שזה לא שלו, אלא בגלל שיש לו דברים שהוא מחובר עליהם יותר, זה לא עניין של כן או לא. יש הלגיטימציה לבוא בהלוויה ולהגיד את הדברים, בלי להגיד קדיש, אבל להגיד את הדברים שאתה מרגיש יותר קרוב אליהם, אני חושב שזה הלגיטימציה שאנחנו צריכים לתת. והבעיה היא שהפרויקט שלך הוא מאוד יפה, ואני מכבד את האנשים שזה מה שהם צריכים, אבל זה לא פונה לכל החילונים. יש אנשים שזה יכול להיות שמתאים להם לנסות לשנות את התרבות היהודית, ויש אנשים שכל הנושא הזה של תפילות
הוא בעייתי ביניהם, והם רוצים... תהיה אפיקורס, לא בור. לא, אבל מה זה בור? את יודעת, אפשר למשוך את זה עד הסוף, אז כן, אז איזה שדרן רדיו דתי שדיברנו, את יודעת, תמיד בורות זה תמיד אגב חד כיווני. איפה הבורות? החבר'ה כבר הפסיקו ללמוד בבית ספר את שייקספיר, את דוסטויבסקי, אז זה יוביל לבורות בעיניי. את יודעת, השיא היה שאיזה שדרן דתי, כשהתחיל להתווכח, לא יודע, העלה את טיעון לבורות, אז אמר לי, אז אתה יודע, אני הזדעזעתי, פגשתי בוגרת של החינוך הממלכתי שאחרי 12 לימוד לא ידעה אם מותר או לא להוריד את המים בשבת. זה בורות שאני מוכן לחיות איתה. סליחה, אני מוכן לחיות איתה. יותר חשוב לי שהיא תדע את שייקספיר. אותה את הזה. טוב, יובל, תתייחס למה שאתה רוצה, כי זה הזדמנות אחרונה. לפני שמה קורה? לפני שמתחילים אותך אחרונה. ואני אשאיר ככה רבע שעה לשאלות מהקהל, אז... טוב, קודם כל אני רוצה להגיד למשהו שאמרת. קודם כל, אתה צודק. יותר מדי תקציבים הלכו לגופים שהם פחות מתאימים לממלכתי, מאשר לגופים שהם מתאימים לממלכתי, ואנחנו מנסים לעשות בזה סדר. אתה מוזמן לראות, פתחנו, עכשיו אנחנו נותנים פעילויות, מעניקים פעילויות חווייתיות לבתי ספר מסובסדות, ותסתכל על רשימת הגופים, ותראה שרוב מוחלט של הגופים זה גופים שמתאימים לממלכתי, וגם התוכניות עשינו כאן עבודה, וזה משהו שהוא היפוך החץ, אני חושב, בתחום הזה. רק לזה יש חשיבות, יושבים פה אנשים מהגופים שיכולים להעיד על זה. אז זה דבר אחד, ואנחנו בתחילתו של תהליך, לא אומר שהתהליך בסופו, רק התחלנו. לגבי הנושא של, אני מסכים שבן אדם, אין לי שום עניין בסוף, אני רוצה אנחנו כן רוצים, גם בתורה של התוכנית, שהתלמידים ירגישו שהתרבות שייכת להם, ולמה הם מפנים עורף, ולמה הם משנים, ומה הם לוקחים, ומה הם משמרים, באמת זה, אני חושב שזה תמיד היה הפרויקט גם של החילונות הציונית, שאנחנו מתהדרים באותם שמות, כל אחד מהם היה לו עולם ידע שלנו שיש פה, אני לא מגיע לקרסוליים שלהם, מרוב הידע שהם ידעו. והם ידעו לקחת ולשנות ולמיין, ואני רוצה לאפשר את זה גם לתלמידים, שיכירו, מה הם יעשו עם זה, הרי בית ספר זה לא המקום שבו תתחיל ותסתיים הזהות שלהם. כולנו יודעים על כל המרכיבים שמשפיעים על הזהות שלהם, אני לא מתיימר כמורה לגבש להם זהות. החובה שלי היא לפתוח בפניהם שולחן, שעליו יש כל מיני דברים, ובין השאר גם את הדברים האלה, והתלמיד יעשה מה שהוא רוצה יותר מזה. החילונים, שאתה מדבר על מדינת ישראל, בתפיסה שלהם אגב, הם אורתודוקסים. כשהם רואים את נשות, אם תשאל, את נשות הכותל, אתה תראה שרוב החילונים יגידו לך, מה זה הדבר הזה? נשים עם טליתות, מה הן רוצות? אני מכיר את הדיבור הזה, אני אומר, יש פה, ועכשיו, בהקשר העולמי זה נראה רע, מי שמכיר את יהודי ארצות הברית, שרואה מה עושים לאותם נשים, זה פשוט מזעזע, זה חלק ממה שמרחיק את היהודים גם בארץ, מיהודים בארצות הברית למשל, שהם שייכים לזרמים אחרים. אז דווקא במקום הזה שאנחנו נכנסים, אנחנו באים ושאנחנו מלמדים על הסיפור של בת מצווה או בר מצווה, אנחנו לא באים ואומרים, הבנות צריכות, בת מצווה זה בת מצווה, שלא עושים שום דבר, והבר מצווה זה החלק הרציני. אנחנו רוצים שהתלמידים והתלמידות יבחרו מה הם רוצים. אם תלמיד יגיד, אני לא רוצה לעלות לתורה, אני רוצה לנסוע לחו"ל, סבבה, תחשוב מה אתה רוצה, תכיר, זה מה שתעשה. ואם מישהי תגיד, אני רוצה לעלות לתורה, אני רוצה, זה מה שחשוב לי, אז בסדר גמור. אבל גם החילוניות הזאת שאתה מדבר עליה הרבה פעמים, אז יכול להיות, אתה באמת עשית דוקטורט בתלמוד ויש לך ידע, אבל כשאני פוגש הרבה פעמים חילונים במקום הזה, אז כשהם חילונים הם לא יעשו שום דבר, אבל כשצריך לקבל איזו עמדה בצורה שאפילו של דת ומדינה, אז הם הולכים עם האורתודוקסים. אנחנו כולנו רואים איך נראית המערכת הפוליטית בסיפור הזה. אז אני אומר, יש לזה גם חשיבות בתחום הזה, אבל אני באמת חושב שזה משהו שהוא חשוב לייצור המדינה. עכשיו, דבר אחרון על הסיפור השבטים, אני יודע שזה הנושא המצוטט ונאום השבטים של ריבלין, אני באופן אישי חושב שזה עצוב, באמת אני חושב שזה עצוב. אני בעד רב תרבותיות, אני בעד שלכל בן אדם תהיה את האפשרות לשמר ולהיות חופשי, זה המהות של מדינה דמוקרטית. לא הייתי רוצה לראות שהמערכת, החברה הישראלית מתפרקת על השבטים, וכל היום יש מאבקי כוח בין שבטים. אם זה יקרה, יכול להיות שאנחנו הולכים לשם. אתה יודע, יכול להיות שאנחנו, אבל אני אומר, אני רוצה לנסות לשנות את זה. אני רוצה שמערכת הממלכתית... מה זה? אני לא רוצה שבטים, לא, אני לא רוצה שבטים. אבל בסדר, מותר לי להגיד שבסדר, יש את המציאות ויש גם את החזון. אני חושב שהחזון שלי זה שילוב משבטים. גם כשהקימו את הזרם הממלכתי-דתי, היו הרבה אנשים שחשבו שזאת טעות, שלא צריך לעשות זרם ממלכתי-דתי. אז היום זה כבר ספינה שהלכה, והיום יש בתי ספר משלבים שמנסים איכשהו להחזיר את הסיפור הזה, ובעיניי זה פרויקט יפה. אני לא חושב שאני צריך לעודד את הסיפור הזה של חלוקה לשבטים. עכשיו, יכול להיות שאני עוד שנתיים, עוד 3 אתה יכול להסביר יותר למה? אני חושב שהחברה הישראלית, מה שנקרא הזרם הממלכתי,
זה הזמן שצריך להוביל את המדינה. אני לא רוצה שמי שיוביל את המדינה זה מגזר כזה או אחר, אני לא רוצה שהחרדיות או הציונות הדתית היא תוביל את המדינה, ואז כולם צריכים להתיישר איכשהו וכל הזמן להיאבק, ועכשיו יהיה מערכות בחירות שהאם זה הדתיים, או שזה החילונים, או שזה החרדים. אני חושב שהממלכתיות, סליחה על האולד פאשניות, אני חושב שהממלכתיות של בן גוריון, היו לה הרבה בעיות, אבל אני חושב שבסופו של דבר יהיה פתרון הנכון לחברה הישראלית, ממלכתיות שהיא כזאת. בסוף שני הקצוות פה מסכימים נראה לי, רם ואלי לבנון. מעניין לראות בתפיסת השבטים, האם יש שבטים וכל אחד צריך לחזק את המגזר שלו, את השבט שלו, ואולי מתוך השבטים והחיזוק של כל שבט עצמו יהיה אפשר לצאת את דיאלוג, או התפיסה הזאת שככה אולי שניכם מייצגים שמלכתחילה איזשהו משהו משותף, ממלכתי, דרך המערכת, דרך מערכת החינוך הממלכתית. אלי, מה אתה אומר על הסיפור הזה וגם מה שבא לך? לקראת סיום. אני רק במילה גולש רגע, ובאמת זה נשמע הזוי כל מה שאני אולי אומר פה לחלק מהאנשים, אבל אני עכשיו יושב שם באמצע. זאת אומרת, אני רגע עזבתי את העמדה שלי בפאנל, ואני רוצה להגיד משהו באמת מהמקום של מרכז החבורה פה, מה אני מרגיש, ושוב, אני יודע שאולי זה נשמע קצת הזוי, אבל אני מרגיש שהגיע אביב הממלכתיות החילונית אפילו במובן מסוים, אביב הממלכתיות הגיעה השעה שבה באמת הממלכתיות הולכת ותופסת מקום, והשבטים הולכים ולאט לאט דווקא ההבדלים מתשתשים, יש היום הרבה פחות מגזריות, איך שאני פוגש אותה בקרב הצעירים, הרבה פחות הבדלים בין מגזר אחד לשני. יש פה צעירים שיכולים לספר לכם, אגב, יש פה צעירים בקהל שיכולים לספר לכם שהיום אנשים צעירים לא מגדירים עצמם דתי או חילוני, הם לא מגדירים, הם לא רוצים הגדרה, השבטים האלה הולכים ונכחדים, וזה אביב הממלכתיות לבוא ולתפוס אחריות, ואני לא שומע, וכשאני יושב שם אני אומר באמת מהמקום הכי אוהב ומכבד, בואו נדבר ממקום של אחריות ולא דווקא לקחת צעד אחורה מעמדת האחריות על הובלת הדבר הזה. אני שומע לצערי בחלק מהדברים שככה נאמרו פה, דווקא בואו ניקח צעד אחורה ונעצים את המגזריות החילונית, אבל רגע, קרה פה, יש פה הבשורה היא אחרת, אני חושב שאפשר לשמוע קול אחר שהולך וקורה בקרב הצעירים, וצריך לדבר דווקא מהעמדה שהזכרתי קודם, של איך עכשיו מנגנים ומשמיעים קולות ואמירות שכולם יאהבו אותם. אני חושב שזה אתגר שלי, אתגר של כולם, איך משמיעים קולות ואמירות גם לציונות הדתית, ואני רק אומר עוד מילה אחת, וזה במנדט שיש לי להגיד עוד דבר אחד. אני אומר פה משהו נועז מהמקום שלי כציוני דתי. אני יודע שתמיד יש טענה, הציונות הדתית סגורה ולא נותנים לאף אחד להיכנס. אני ככה זורק פה כפפה, אני אעזור למי שפה ירצה להיכנס בתנאים הבאים. אני אבוא איתו לפגישות, ואני אומר את זה, ואם מישהו מקליט אז גם אני מתחייב כנראה לעשות את זה. אני אבוא איתו לפגישות אצל מנהלי בתי ספר דתיים, אבל מה צריך שהוא יעשה? לא, בסדר, עכשיו שנייה, אבל לא אמרתי מה התנאים. רגע, הוא עוד לא אמר, מה לא חוכמה? מה אתה יודע? אני אומר, התנאים הם שהוא לפני זה יחוש תחושת חזון במה שהוא עושה, יחוש תחושה שיש לו חזון, שיחוש, אני קורא לכם לחוש תחושת חזון, אני לא אמרתי שהחזון אצלי, להפך, אני בא ואומר, הציונות הדתית היא מגזר והיא רוצה להפסיק להיות מגזר, וצריכים מישהו מפה שיבוא ויגיד, אבל אמרתי, יש פה 3 תנאים שהוא יחוש, אף אחד לא מימן לאף ציוני דתי ב3 שנים הראשונות כלום, אבל גם לא ניכנס לזה, אבל שהוא יחוש תחושת חזון, ושנייה, שהוא יחוש תחושת חזון, שהוא יקשיב ויכבד ויאהב את המגזר השונה, והוא באמת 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 ילמד מה אבני היסוד הערכיות של מנהל בית הספר, של התלמיד בבית הספר, של המורה, המורה, ומתוך עמדה כזאת שהוא אומר יש לי מה לתרום ואני מאוד מכבד ואני לא רוצה לפגוע בשום דבר מאבני היסוד, אני עכשיו מזקק את הדברים שיש לי לומר בצורה שלא תאיים ולא תפגע ולא תסתור בכיהו זה,
ואני חושב שבתי הספר החילונים, על אף מה שנאמר פה, יושב שם מנהל או מנהלת ואנשים שהם לא בקלות מכניסים, פשוט הם כנראה גילו שמי שנכנס בסף הדלת, כנראה שהם גילו, ואני אומר לכם, אני בחלק מהמקרים גם הייתי שם, הם גילו שמי שנכנס הוא מכבד ואוהב ומעריך, הם גילו שמי שנכנס הוא מביא דבר טוב שלא מאיים ולא סותר שום דבר ממה שהם, ואני אומר שוב וחוזר רגע לסגור את ההתחייבות שלי, ברגע שזה יעשה גם בחצי השני של המפה, שמישהו יבוא מתוך עמדת חזון ואחריות ויפתח את הדבר הזה, יגיד אני רוצה להביא לך מנהל בית ספר דתי, משהו טוב שלא סותר כלום מהאמונות שלך, שלא סותר כלום מהערכים, אני אהיה איתך שם, אני אהיה איתך שם ואנחנו נלך, אבל זה תהליך ארוך, זה עמדה נפשית וזה להבין מהו אותו צליל שאני יודע להביא לבית ספר דתי שהוא לא סותר. רק משפט אחד, כשאתם שומעים את אלי אתם מבינים למה תהליך הדתה כל כך מצליח. זה בדיוק הסיפור, המוזיקאי, הפתוח, הזה, ככה הוא מכניס לנו. משפט אחרון, חנה? השולחן מלא פחמימות, חבר'ה. מי שרפתם את השולחן, מה זה פחמימות? אני חושבת, אני רוצה להגיד שהרבה, קודם כל גילוי נאות, אני בת הציונות הדתית, והשיחה בתוך הציבור הדתי-לאומי היא שיחה קשה. זה ציבור שהופך להיות, יש לו יומרה להחליף את ההגמוניה, אבל הוא אמביוולנטי מאוד כלפי העניין הזה. ובכובע שלי כאן, אני קודם כל רוצה להגיד שאני מסתייגת מהטון המתנשא והפטרנליסטי, ואני מרגישה שהמעשה החינוכי שאנחנו עושים בתוך החינוך הממלכתי הוא מעמדה שמרגישה שהעושר של היחס שלנו ליהדות הוא הנכס הגדול שלנו, ובכל אפשרות שלנו להפוך את המסע הזה של כל תלמיד, להפוך אותו למשמעותי יותר, למקום שיש בו בחירה, למקום שיש בו הכרעה, למקום שיש בו תחושת אחריות. הדבר הזה הוא נצרך המציאות. זה לא חולק במילה אחת על העובדה שאנחנו במשבר במדעי הרוח. על זה בכלל, זה לא קשור, ואני מרגישה שזה לגמרי מסיפור אחר. כולם דיברו משפט אחרון? טוב, הערות מהקהל, כמה? הרבה זמן הקבוצה, 1, 2, 3, 4, 5. דקה, 2, כן. את צריכה רק עוד אנשים לדבר, נראה שומעים אותי? אם אתם תעמדו... אז אני רוצה להגיד הערה קטנה, הערת שוליים, אבל להתחיל איתה ואז לדבר על העיקר. הערת השוליים שלי היא באמת אולי קשורה לקונטקסט תרבותי. המילה היסטריה שורשה ביוונית, היא מגיעה מהמילה היסטרוס, שזה רחם. היסטרקטומי, זאת המילה באנגלית לכריתת רחם שעדיין משתמשים בה היום. וכשמישהו משתמש במילה היסטריה ומתחיל לתת מטאפורות על האמא המפחידה, בתרבות שממנה אני מגיעה, זה כמו לירוק לי בפרצוף. אז אני רק רוצה להגיד את הדבר הזה בתור התחלה. אחר כך אני רוצה להמשיך, כי אני לא יודעת, בסדר, אני בכל זאת רוצה להמשיך קצת. אני לא יודעת אם אני יותר כועסת או יותר פגועה ממה שאני שומעת כאן היום, והסיבה העיקרית היא שאני שומעת הרבה כוונות טובות, רעיונות לגבי איך צריך לעשות ומה נכון לעשות לגבי הזהות היהודית, ובעצם לא קיבלתי תשובה לשאלה מצוינת שאת התחלת איתה, וזה למה צריך בכלל לעצב זהות יהודית במערכת החינוך. אני רוצה להתחיל ולומר שאני חזרתי לארץ עם ילדיי לפני 4.5 שנים מארצות הברית, איפה שהילדים שלי התחנכו בסטנפורד, קליפורניה, והתייחסו אליהם כבני אדם מעל הכל. אנחנו הדלקנו נרות וקיימנו טקס פרטי בבית שהיה קשור ליהדות שלנו, וחבריהם של ילדיי קיימו את הטקסים הקתוליים והבהאים והמורמונים,
והמגוון הטקסים השונים מתרבויות שונות, בשפות שונות, וכולם באו ביחד ולמדו ביחד וכיבדו אחד את השני, ולא מצאתי שהיה פחות דת ומסורת וערכיות בכל בית ובית של חבריהם של ילדיי, שבמערכת החינוך התייחסה אליהם כבני אדם מעל הכל. לא בני תרבות כזו או אחרת, לא בני דת כזו או אחרת, ולא היה ניסיון שיטתי להכניס אותם לתוך מטחנת בשר של זהות, שזה מה שאני ובני משפחתי חווים כבר 4.5 שנים. הבן שלי התחיל את כיתה א' בארצות הברית, המשיך שנה אחת בבית ספר מספר 1 מתוך 3 ברמת אביב, המשיך לבית ספר מספר 2 מתוך 3 ברמת אביב, המשיך לבית ספר 3 מתוך 3 ברמת אביב, וכך גם ביתי אחריו. אנחנו מצאנו את עצמנו פליטים של מערכת החינוך הזאת. הילדים שלי חוו וחווים אביוס של המערכת הזאת שאי אפשר לתאר. מי שמעוניין לשמוע סיפורים קצת עם יותר פרטים, עם צילומים, עם תיעודים של שיחות, שנייה, אני מחזיקה את זה 4.5 שנים בבטן, אני ממש מבקשת עוד קצת זמן. זה כן המקום, זה בדיוק המקום לדבר על הדברים האלה. אני רק רוצה בכל זאת להקריא, אוקיי? איך כל תוכנית הלימודים הזאת נראית כשילד פותח ספר מורשת, במקרה זה איך קוראים לזה? אומרים ישנה ארץ, אוקיי? ספר של מורשת ישראל, שבערך 40 עמודים מתוכו מוקדשים לקדושת ירושלים, אוקיי? והפרק מסתכם בשאלה הבאה, והבן שלי צריך לענות עליה, אוקיי? כי זה מה שילדים עושים בכיתה ה' בבית ספר. והוא צריך להשלים במחברתכם את המשפטים הבאים. ירושלים, וזה אחרי, סליחה, אני אקריא את המשפט לפני. מה אומר לכם המשפט לשנה הבאה בירושלים הבנויה? מהן התקוות שלכם? ואז זה ממשיך. השלימו במחברתכם את המשפטים הבאים. ירושלים מעוררת בי שמחה, כי. ירושלים מעוררת בי עצב, כי. ירושלים מעוררת בי כעס, כי. ירושלים מעוררת בי תקווה, כי. ירושלים מעוררת בי. אוקיי? עכשיו, זאת מניפולציה. ככה נראית אינדוקטרינציה. הבן שלי לא צריך לענות על השאלות האלה בבית ספר. כשיש לו מחשבות על ירושלים, הוא יכול לחשוב אותם, והוא יכול להרגיש אותם, והוא לא צריך שמישהו ישים אותו על פסי רכבת וינתב לו את המחשבות. הנקודה הובהרה, תודה רבה. רגע, יש פה... טוב, ולא נצליח לשמוע את כולם? בשביל זה יש מעגלים. רגע, אבל בוא... אבל אחר כך את התשובות. בואו נשמע עוד כמה הערות, אחר כך נוכל לענות עליהן בקצרה. כן. קצרות. אנחנו רוצים לאפשר לעוד כמה אנשים. אני אסתכל מאוד בקצרה. החברים, אנחנו עכשיו, רשות הדיבור ניתנה למי? שמי רון. רון. אני איש הייטק חילוני שהערכים החילוניים מאוד חשובים לו. אני רציתי להתייחס לשתי מטאפורות שעלו כאן. רגע, אריאל, עכשיו אנחנו אוספים את מה שאנחנו רוצים להגיד מהצד השני, כמו שהם עשו יפה קודם, ואחר כך תוכלו לענות. אז ככה, עלו פה שתי מטאפורות נהדרות, של תזמורת ושל האמא או ההורים. בהקשר של התזמורת, אני חושב שהבחירה שלך ומתופף בתפקיד שהציונות הדתית לקחה על עצמה, היא בחירה מצוינת, כי המתופף הוא זה שקובע את הקצב, והמתופף לא שומע את שאר הכלים בתזמורת. שימו לב לעניין. מתופף הולך בראש המחנה. הבן שלי מתופף. לגבי היהדות כאימא. היהדות, מבחינתי, היא המשפחה המורחבת. האימא שלי זו תנועת ההשכלה מבחינה תרבותית. וזה שאת אומרת לי שהיהדות היא האימא שלי, יוצר בעיה, כי עבורך, בתור מישהי שבאה מהציונות הדתית, האמא שלך זה מישהו, זה דוד שלי, זה לא אמא שלי. ואת מנסה לכפות עליי לחשוב על הדוד שלי בתור האמא שלי. זה לא המצב. ונגיע גם אליכם. אחר כך. רציתי להגיד תודה למארגנים, אני חושבת ש... רגע, לא שומעים אותך? לפני שאני אומרת מה שרציתי, אני רוצה להגיד תודה למארגנים, אני חושבת שמאוד
יצאתי נזכרת מהדבר הזה, פגשתי פה אנשים גם בדעות שלי וגם הולכים ומתרחקים לפי סדר הישיבה, אבל שאני יכולה לנהל איתם דיאלוג, ויש לי שאלה ליובל. יובל, אוקיי. האם אתה חושב, הזכרת ערכים, האם אתה חושב שבשיעורים בתוכנית שלך יש מקום לדיון מפרמט, זאת אומרת מפרק ומרכיב מחדש של הגדרות כמו מהי אמונה לעומת מה זה דת, מה זה יהדות, ולעצם השאלה המרכזית שעומדת במרכז הקונפליקט שלנו יום יום במדינה הזאת, האם יהדות היא לאום או דת? לאום או דת? או קבוצה אתנית. יש... אוקיי. עכשיו אנחנו נשמור את זה? אשתדל להיות קצר ואני אעשה חיבור. אומרים ביהדות המביא דברים בשם אומרם, נכון? אז בחרתי בספר שעשינו מעבר על הרבה ספרים של טלי, ארץ שנאהב, ואני מצטט קטע שהיה שם, גם הופיעו שם יוצרים כמו יונתן גפן, וכאן שיר של עמיחי. מה צוטט בספר? ומדברים על הדתה ומדברים על תעמולה גסה, אני פשוט חייב להקריא את השיר. מן המקום שבו אנו צודקים, מי זוכר את ההמשך? לא יצמחו לעולם פרחים באוויר. וכאן נגמר השיר. מישהו זוכר את ההמשך? כן. אבל ספקות והאהבות עושים את העולם לתחוח. ואיכשהו הספר הזה שם כמה יוצרים מאוד מאוד חילוניים. אמנם מיכאי התחיל כאורתודוקס, נתן יונתן לא ממש, בחרו גם שיר, לא נתן יונתן גפן. לא בחרו את רכבת העמק, מישהו זוכר שם כמה בתים, אני אחזור את הציטוט כי הוא קצת גס. בחרו שם את שלום אני נוסעת ללונדון. זוכרים? אני לא אשאיר לכם. חנוך לוין הצטרף ליהדות האורתודוקסית, שכחו לספר מי הוא. זה משעשע, אבל לא מלמדים אותו, אני חושב. אבל אני אומר, זה מספר לי את הכל, כי מהמקום שאנו צודקים, וזה בא להביא שם איזה פסוק מעלות מהתלמוד, לא יצמחו לעולם פרחים באוויר, אבל הספקות והאהבות נעלמו. וזה מה שאני מרגיש, קראתי כמה עשרות ספרים בז'אנר, אני מרגיש שם שכופים עליי, שעושים לי תעמולה, שדוחפים לי את זה, מה זה מרוח בדבש, מה זה שולחן מלא פחמימות. עברתי, קראתי את כולם, יש לי הרבה זמן בטיסות. זה ספרים שהמטרה היחידה שלהם בתעמולה. האמונות שלי שונות בצורה בוטה מהאמונות האלה. עמיחי אמר את זה יותר טוב ממני. ספק ואהבה. שיהיה ספק ואהבה, חיילים שלי. אני... אבל זה נשמע בטיסות שאני אוכל גם כן כאלה. אתה ממש לא רוצה לטוס בקורש. כן, רגע, אחד ואחר כך אתה. אוקיי. וגם את תדברי. יש לי מיקרופון, זה בסדר. מכל הדיון פה אני מאוד מאוכזב מהעובדה ש17 שנים לתוך המאה ה-21 אף אחד פה, בדגש על אף אחד, לא הזכיר את מילת הקסם אינטרנט. אוקיי? אנחנו נותנים קצת פחות מדי קרדיט לילדים שלנו. הילדים שלנו, אם היו שומעים את הדיון הזה, היו צוחקים לנו בפרצוף. לא פה. כן? לא, אני אדבר ואחרי זה אתה תגיב מה שאתה רוצה. אני אומר דבר כזה, יש כל כך הרבה תכנים שנמצאים ברשת האינטרנט שהילדים פשוט ילכו, כל ילד ילך אחרי מה שנועל ליבו. אם הוא, הבן שלי הגדול, בן 7, שיש שיעור תורה שלא מעניין אותו, הוא פשוט סוגר מדפים, הולך אחרי זה לאינטרנט ורואה מה שקורה. זאת אומרת, איפה, זאת אומרת, יש אינטרנט, יש רשתות חברתיות. אין מה לדבר על חינוך. לא, אני אישית טועה. לא, אני אומר דבר כזה שאנחנו מייחסים יותר מדי חשיבות להקדמה. אני אקשיב לי ובוא נעשה עסקה, אני אקשיב לך ותקשיב. אני אומר דבר כזה, אנחנו צריכים להכניס לתוך הדיון הזה של יהדות, תוכניות לימוד, משרד חינוך, לדון בקטע הטכנולוגי. מה המשמעות של הקטע הטכנולוגי? האם הקטע הטכנולוגי מייתר את הדיון הזה? אני חותם לכם שכן, כי הילדים שלנו, זה מצחיק, הרי שיש, לא, זה כן קשור, כי צריך להכניס לתוך הדיון הזה גם את הדברים שמסביב. דיברנו על בית ספר, דיברנו על זה, יש בית ספר שקוראים לו אינטרנט, שהוא מלמד אותנו יותר מכולם, וזה מה ש... תודה. רגע, ואחר כך.
עכשיו תורך. כן, שתי שאלות. בואו ניתן למי שקיבל את השאלות. אני מבטיח שאלות, רק אני צריך להסביר אותן, לאלי לבנון ולדוקטור פנחסי. לאלי, אני פשוט נדהם, ממש נדהם, מן השילוב של חוסר מודעות עצמית, יחד עם יוהרה מתנשאת, שאני שומע מצליחה. רגע אחד, לא, אבל... כן, בואו ננסה לשמור על גבולות השיח כמו ששמרנו עד עכשיו. בסדר. כאשר חוסר השילוב הזה מתבטא בדיוק, כאשר אותה הזמנה שלך לדיאלוג בבית ספר ממלכתי דתי, תחומה בתוך אותו גבול של איסורים, כדי שלא יערערו חס וחלילה ולא יביאו לשום ספק באותם האנשים שם, ואתה בכלל אינך רואה את הסתירה הפנימית. עכשיו, והנה השאלה, האם אתה מוכן לפרוע את השטר שעליו חתמת בדבריך, כל דברי הכבוד והאהבה וההערכה וההערצה לאותם החילוניים שאתה מתאר, על ידי זה שבצד התזמורת תיתן להם חדר תרגול משלהם, שתתמוך בזרם חילוני אוטונומי. כן? שאלה שנייה לדוקטור פנחסי. וכולנו באיזושהי צורה מיזוג של זהות יחד עם אוניברסליזם. ואת נמצאת במקום מסוים על הספקטרום הזה, היהודי, ואת אומרת שאת כל הערכים להשיג מהיהדות, בשיטות המדרש וכו'. אבל, לא. את חייבת להיות לך איזושהי נקודת מבט חיצונית כדי לבחור בין היהדות של ואהבת לרעך כמוך לבין היהדות של שפוך חמתך. כלומר, את בעצמך משתמשת בערכים אוניברסליים. את לא מסיקה את זה מתוך היהדות עצמה. יש לך נקודת מבט חיצונית. אז מדוע את שוללת את זה, ונקודת המבט הזאת היא אוניברסלית, מדוע את שוללת את זה מאיתנו? והאם אינך הופכת את עצמך לכך, בכל שמן הזית הזך היהודי הזה, לסוכנת השפעה שלו? יופי, תודה רבה. הערה אחרונה. שני דברים. אחד, למשל של התזמורת, אז יש לי משל כנגד. לפני 40 שנה או כמה, הילדים שלי הלכו לתנועת גשר. הזמינו שם את החילונים לשבת, לראות שבת דתית. אף ילד דתי לא היה מוכן לבוא לשבת שלי, מפני שאולי לא מספיק קשה, אולי לא מספיק ללמד במשהו. איפה פה ההדדיות ואיפה התזמורת? דבר שני בקשר לפאנל, אני מצטערת לעשות ביקורת, הפאנל לא מאוזן, הייתי רוצה שבתוך 4 אנשים יהיו לפחות 2 בדעה אחת ו2 בדעה אחרת, ולא כולם שיבואו להשפיע עליי כמה טוב מה שעושים עם הדת בבית הספר. אני רואה את זה אצל הנכדים שלי. טוב, תודה רבה. ככה נגיד בקצרה כל אחד איתך, נאמרו פה הרבה דברים והרבה שאלות, אבל מאחר בשתי השאלות האחרונות היו מופנות אליך, אלי, אז אני אתן לך זכות ראשונים להגיד. א', אני עוסק בדיאלוג, מי שמכיר אותי, ופה שומעים אותי זמן קצר, אבל אני עוסק בדיאלוג, ובין השאר הוזמנתי לפה כי שירה ואני שותפים בפרויקט שאלמה מובילה אותו, תוכנית העמיתים של אלמה, אני שותף בה. יש עוד מספר תוכניות של ארגונים חילונים לחלוטין שאני שותף בהם, אני בעיקר יושב ולומד מהם ומעריך אותם, ואני באמת, אתה יכול לקבל את זה איפה שאתה מבין, אני אומר, אני פעיל בדיאלוג הזה ובהחלט נותן מקום לארגונים חילונים, אני חושב שזה דבר מבורך. אני לא מוסמך מטעם מדינת ישראל ולכן אני אפילו לא אכנס לדיון זרם חילוני. אני כן יכול לומר כדעה פרטית, אני סבור שלו היה קם או לו יקום זרם חילוני עצמאי, אני חושב שזאת תהיה החמצה של הדבר שקורה היום בחברה הישראלית. אני חושב שגם במובן מסוים זה יהיה, בוגרי הזרם הזה
אני לא צופה שהם יובילו למשאלת הלב של רם ושל היושבים פה, זה הניתוח שלי. אני צופה שיקרה פה דבר הפוך. אני חושב שיכול לקרות דווקא אותה משאלת לב של היושבים פה, יכולה לקרות דרך הזרם הממלכתי הקיים לעילה ולעילה בעשרות מונים, לעומת מה שזה יקרה דווקא על ידי זרם חילוני עצמאי שכביכול פורש. זו דעתי. יובל, גם אותך שאלו כמה שאלות. נכון. טוב, אז אני רוצה להתחיל בנקודה מסוימת. עלו פה שאלות, אני חושב שאני בתחילת הדברים שלי כן ניסיתי להסביר למה חשוב ללמד תרבות יהודית ישראלית בבתי הספר. דיברתי על הנושא של שייכות ועל הנושא של עיסוק ערכי. ואני אמרתי לך שאחרי 4.5 שנים לא הצלחנו לא, לעבוד בסדר. שייכות בגלל התוכנית. בסדר, אני אומר, לא חייב להסכים בהקשר הזה. אני חושב שניסיתי לענות על זה, אפשר להסכים עם זה, אפשר לא להסכים עם זה. אני חושב שיש גם דברים שלא אנחנו יכולים לקבוע. יש דברים שהחברה הישראלית קובעת, ואם מערכת החינוך שמה על הדגל שלה נושאים כמו יהדות, כמו ציון, גם ציונות אגב, זה משהו שיכול להיות שנוי במחלוקת, האם זה צריך להיות מטרה של המערכת או לא. זאת המטרה אלה חלק מהמטרות שהמערכת מחנכת אליהן, ולכן בתוך הדבר הזה, השאלה אם בכלל לא ללמד יהדות או כן ללמד יהדות, זו שאלה שצריכה, יכול להיות שבמבנה פוליטי אחר, יכול להיות שיבואו ימים שיוותרו גם לימודי הציונות ויוותרו לימודי יהדות. אני לא יודע מה יקרה במדינה. אני אומר, זה המצב עכשיו, בתוך הזירה הזאת אנחנו פועלים, בסוף אנחנו חיים בחברה דמוקרטית, ויש מי שקובע את הערכים של המערכות האלה. אז אני רק רוצה להגיד, יש... בסדר, לא משנה, אני לא חושב שרק בנט רוצה שלמדו יהדות או ציונות. אני חושב שיש את זה בסך הכל הסכמה... וגם בנט לא התחיל לזה, צריך לומר, מי שהתחיל לזה אגב זה רובינשטיין בכלל ממרץ, אבל בסדר, זה היה ב-92. עכשיו אני חושב שלגבי מה שאת אמרת, אני חושב שבגיל, יש פה, אני עכשיו מדבר כמורה, בסדר? אנחנו מדברים פה על כל מיני דברים. אני אומר, יש גילאים שאתה מגיע לכיתה א', אם תפתחו את תוכנית הלימודים, אנחנו אפילו לא מלמדים, אנחנו עוסקים בשירים ופתגמים, כי ילד בכיתה א' זה מה שהוא יודע. ועם השנים, רמת המורכבות עולה של הדיון. רגע, אבל שאלתם, תזדמנות לשמוע תשובה. בהחלט אני חושב שמה שאת מציעה הוא בהחלט אפשרי בתוך כיתה. אני ניהלתי אינסוף דיונים כאלה, אני חייב להגיד שנושא האמונה, אנחנו לא, אין לנו יד לחנך שהתלמידים יאמינו או לא יאמינו, אבל אני אומר כמורה, אם התלמידים... להפריד אותו מדעת. כן, אבל רגע, שנייה, תכף להתייחס לספרים. כל הנושא של, כל הפרויקט שלנו, לקחת היהדות ולהפקיע אותה מתוך הגבולות של הדת. לדבר עליה כתרבות. עכשיו, יכול להיות, ויש כאלה שאומרים לי, עזוב, זה לא יצליח לכם. הציבור הישראלי בסוף רוצה מסורת, רוצה דת. אני טוען שלא נכון, אני טוען שיש לנו, שהפרויקט הזה חשוב, אני רואה גופים וארגונים שפועלים בתחום הזה הרבה מאוד שנים ומצליחים, אגב, דווקא פה בתל אביב, יש לזה המון הצלחה. אז זה הפרויקט שאני מנסה לדחוף עליו. אם אני מבטיח שזה לא יצליח, אני אז אתה אומר ללמד אותה כתרבות זה ללמד אותה באופן ביטוי. אנחנו חייבים לסיים את הפאנל, אז את כל ההערות, באמת, יובל... חבר'ה, אין פרות... יובל חייבים לסיים. אין בכלל קדושה, זו מילה שאני מעדיף לוותר עליה. מה שהקריאו פה מהספרים, אני לא מכיר את הספר הזה שמישהו הקריא ממנו, זה לא ספר של משרד החינוך. חבר'ה, אני אומר, אמרתי את זה בתחילת הדברים שלי, שמשרד החינוך לא היה בכיתות א' עד ד' ולא היה בכיתה ט', והספרים האלה שנכנסו זה בדיוק החלל, וכשיש ואקום, אין ואקום, דברים אחרים נכנסים. עכשיו אני לא יודע לבקר את הספר הזה או אחר, זה גם לא הוגן שאני עכשיו על בסיס קטע אחד אגיד ביקורת הספר כזה או אחר. באופן כללי אני מכיר את טלי, וזה גוף שעושה עבודה מצוינת בסך הכל, אבל יכול להיות שיש טעויות פה ושם, ויכול להיות שיש דברים. אבל אני אומר שעכשיו, בעבודה שאנחנו עושים, אנחנו... רגע, יובל, אני רוצה רגע לחדד את הטענה הזאת שאתה אומר, כי נדמה לי שהיא לא מספיק ברורה. מה שאני מבינה מיובל וגם קצת יודעת בעצמי, כשלא הייתה תוכנית לימודים, אז הרבה מורים פשוט רכשו ספרי לימוד כראות עיניהם, או כתבו ספרי לימוד בית ספרים, או לקחו ספרי לימוד ללא פיקוח, ללא השגחה, ובעצם מה שמנסים לעשות במשרד כרגע זה לייצר ולכתוב ספרים שהם מפוקחים. מה שהקראתם הם לא מפוקחים. אני רוצה לסייג את זה מהצד השני ולהגיד, לי יש אמון מלא במנהלים. אני בניגוד אנשים לפעמים במשרד או במדינה, חלק מהאנשים שחושבים שצריך כל היום להנחית למנהל ולמורה להכיל אותו בכפית. בתור מורה אגב, היו שולחים לי כל מיני דברים מהמשרד ואני בחרתי מה מתאים, יש לי את התלמידים שלי וכל שנה התלמידים אחרים. אני חושב שהמנהל והמורה צריך לדעת מה מתאים לתלמידים שלו, זה חלק מהכישורים שלו. מורה, חבר'ה, זה כמו, באמת, זה כמו רופא. מורה צריך להיות עם אינסוף כישורים. עכשיו, לא מדבר עכשיו על המשבר בחינוך.
אבל זה חלק מהאחריות של מורה, לדעת מה מתאים. ואם בבית ספר מסוים יושבים תלמידים באוריינטציה יותר מסורתית, והם רוצים לעסוק בדברים מסוימים, והמורה יודע לעשות את זה מספיק פתוח, שיעשה את זה. ואם בבית ספר מסוים יש תפיסה יותר חילונית, אז צריך לתת לזה יותר מקום. אני חושב שהתלמיד צריך... יובל, אנחנו חייבים לסיים, בוא נצא לחנה... דבר אחרון, לגבי מה שאתה אמרת לגבי אינטרנט, אז התייחסתי לזה בהתחלה. אני חושב שזה פנטזיה מעניינת לחשוב שהתלמידים יושבים ורוכשים את הידע שלהם מהאינטרנט. תשמע, מאות תלמידים, אני לא יודע, זוכר להיות שהילדים שלכם באמת, מזן אחר, באמת אני לא אומר את זה בציניות, אבל תלמידים לא יושבים וקוראים על היסטוריה ולא על יהדות מהאינטרנט. לא, הם לא רוכשים את הידע. יש לכם מעגל עם יובל ותוכלו לדבר איתו על... אני חושב שהמורה... רגע, שנייה, יובל, אני עוצרת אותך רגע. כי יש פה המון עניין סביב ספרי הלימוד וסביב מה נכתב ומה נרשם ומה... נכון. אז אני ממש מציעה שנוריד להנחתה. אני אומר שהשנה... אנחנו רוצים לסיים את הפאנל. אני אומר, השנה... יובל, רגע, יובל. כי לא את כולם נורא מעניין מה כתוב בספרי הלימוד. ואנשים התכנסו פה בכל מיני סיבות. בעוד כמה דקות ממש אנחנו נסיים את הפאנל. ויובל יישאר פה לשבת. וגם אריאל יישאר פה לשבת, שהוא חלק מהצוות שכתב את הספרים האלו. ותוכלו לשאול אותו, ויהיה לו תשובות. למי שזה ממש בנפשו, בסדר? אני רוצה לתת לחנה... משפט אחרון, ואני מעביר את זה לחנה. לחנה ברם, 2 משפטים אחרונים, כי אנחנו צריכים לסיים. משפט אחרון. תראו, הנושא הזה של יהדות לבתי ספר ממלכתיים זה נושא מאוד מורכב בגלל המגוון שיש בבתי ספר ממלכתיים. שגם בספרי לימוד יש אחריות, אסור להוריד את האחריות פה, גם מהמנהלים וגם המורים שידעו לבחור את מה שמתאים להם, גם שנה הבאה שהתפרסמו ספרים, יש זרם, יש ספר של גוף כזה וגוף אחר, ואני חושב שגם אופן ההוראה ואופן הדברים, יש כאן אחריות גדולה שנמצאת על כתפי האנשים בשטח, שאני מחזק אותם ואני מאמין בהם. אני חושב שבסוף גם לא צריך להתעלם משיקול הדעת שלהם, אנחנו... נאמר, יאללה, חנה, סליחה. אני רוצה להגיד שהמחשבה שחשיבה שערכים אוניברסליים הם מעל, הם מבחוץ, זאת בעיניי טעות. יש מסורות מערביות. עכשיו זו דעתה. יש לנו מסורות שונות שהן מתמזגות ובקונפליקט ובכל מיני וביחסים שונים ביניהם. ההיררכיה שאתה תיארת את הדברים האלה היא בעיניי פשוט קריאה, לא כך אני קוראת את המציאות. אני מרגישה שההערה של האדון מההייטק, שלא אמרת את שמך, רון, שמבדילה בין האמא שלי לאמא שלך, אני חושבת שזה פשוט לא נכון. הנה, את שוב מנסה לשכנע אותי מאמא שלי. מה את תקבעי לו מה נכון ומה לא נכון? לא, אתה אמרת... זאת בדיוק הבעיה. אין פה אמת אחת, אין היסטוריה אחת. רגע, אבל בוא נסכים שלא צריך להסכים. רגע. היא לא יכולה, לא פלוני ולא... אבל הוא אמר את דעתו והיא תגיד את דעתה, אתה יכול להסכים איתה. לא, אי אפשר להסכים כמה דברים לא משרד הפנים, ניסיתי להגיד, כל מה ש... אנחנו ניתן לחנה להגיד את דעתה, וגם חנה תהיה פה אחר כך במעגל שיחה, ואפשר יהיה להמשיך להתדיין בנושא. אני אגיד שבאופן אישי, כיוון שזה הופנה אליי באופן אישי, אני אומרת כאן את זה באופן אישי בהקשר, ולאו דווקא בהקשר של תוכנית ברי, אם כי אני בטוחה שתוכנית ברי עומדת מאחוריי בעניין הזה. הזהות הפמיניסטית שלי, האקטיביזם שלי בדברים האלה, הוא לא יונק רק מהמקומות היהודיים. במובן הזה, אני תוצר של הנאורות ושל ההשכלה, אני חושבת שלא פחות ממך. ויש לי לא פחות קבלות לדבר הזה, כך שנראה לי שהבינאריות שהצעת על אמא שלי לעומת אמא שלך, בהקשר הזה התכוונתי לומר שאני לא חושבת שהיא מדויקת לגמרי. ויש לי הערה לגברת שהגיעה לנו. ברוכה הבאה לריבונות יהודית. כשאנחנו באנו, כשמדינת ישראל קמה, יש מרחב ציבורי שהוא מרחב שמתייחס לעולם היהודי. אנחנו לא באמריקה. ויש יתרונות להיות באמריקה, אבל אנחנו לא באמריקה. ויש כאן מאבק על המרחב הציבורי ואיזה קולות יישמעו בתוכו. איזה קולות יישמעו, לאיזה קולות יהיה מקום ולאיזה קולות לא יהיה מקום. אני מרגישה שהמאבק על פלורליזם, האופציה
של הפרדה של דת ממדינה, כמו בארצות הברית, לא רלוונטי לישראל. למה? לא רלוונטי לישראל בגלל שהציונות מדברת עברית, השפה העברית היא תוצר של תרבות יהודית. אתה לא יכול לדבר עברית, להגיד מצלמה בלי שזה הגיע את התרבות העברית בארץ היא תוצר של תנועת ההשכלה? אי אפשר... היא לא הייתה פה בלי היהדות. בואו אתה לא היית פה בלי היהדות. אל תשכח. אני מתארת מצב. שנינו לא היינו פה בלי היהדות. רגע, הפאנל לקראת סיום, והצלחנו להחזיק אותו עד עכשיו. אני יכול לומר שלמיטב הבנתי, השאלה האם ירושלים מעוררת בך כעס, עצב, שמחה או משהו הוא שאלה ראויה שכדאי לשאול אותה גם את אזרחי ישראל שאינם יהודים. וטוב שיהיה ככה, וגם אפילו על תל אביב אפשר לשאול את זה, וכדאי שנשאל את זה. אבל כל המחשבה שיש כפייה בשאלה מה היחס שלי לירושלים, כשהמנעד על השאלה הוא רחב, ומתוך הנחה שאפשר לשאול את זה את כל אזרחי ישראל, ויש לנו אחריות על הדבר הזה, עם הנקודה הזאת אני לא מסכימה בכל מאודי. לרם יש רק את זכות הדיבור לסגור את הפאנל, ואני שוב מזמינה את כולכם, חברים, בתום הפאנל, רם שנייה, אני רק אגיד את זה כדי שזה... אולי, אריאל, בתום הפאנל, אני אגיד מי נמצא באיזה חדר, אבל הכנו 6 חדרים של הארגונים השונים. יש פה הרבה אנשים, באמת, אני חושבת שזה נושא מאוד טעון, ואני מאוד מכבדת את הטעינות שיש פה. אריאל, שנייה. זה בהחלט מעניין לראות שהטעינות היא מכל הצדדים, ולא מצד אחד. ואם לא הצלחנו בפאנל לעשות איזון, אז לפחות בקהל עשינו איזון, וכולם מתנהגים אותו דבר, והכל בסדר. וזה מובן, באמת זה מובן. בגלל שאני נשמעת כמו מורה שמשתיקה את כולם, אני מעריכה את הטעינות, ואת זה שאנשים פה באמת זה בוער בליבם, וזה מראה על אכפתיות מאוד גדולה מהנושא. ולכן חשבנו על זה מראש, ורצינו לאפשר את ההזדמנות גם לשאול וגם להביע דעה, וגם באמת ללמוד ולהכיר ולדעת. אז בתום דבריו של רם, אני אגיד בדיוק מי נמצא באיזה חדר, ויהיה אפשר להמשיך ולהיפגש ולשאול. אני חושבת שהדבר המשותף פה לכולם זה שיש באמת אכפתיות מאוד גדולה, ורצון לשמוע ולדבר. כי כל אחד שהגיע לפה הערב, גם אם זה קשה, יש בו איזשהו רצון גם להשמיע את קולה, אבל אני מאמינה שגם לשמוע, וזה לא מובן מאליו. בסדר? אז בואו נשמע את רם אחרון, ואחר כך נתחלק לחדרים. אז אני רוצה לסיים במשל, אבל לפני זה רק מילה אחת על כל מה שנאמר פה. בואו נזכור, נקרא קצת את הרצל, ונזכור, זה תמיד מבחינתי הדבר הכי נפלא זה להיזכר איך אותו כופר יהודי אפיקורס, לא מתעניין ביהדות ולא יודע יהדות, איך הוא כתב, תקראו את מדינת היהודים, והתשובה היא שמדינת היהודים באה מעולם ההשכלה ולא מעולם היהדות. זו נקודה מאוד משמעותית, אבל אני חייב לסיים במשל. אני חושב שבסך הכל אלי הבין פה כנראה מה אנחנו חושבים עליו, ואני רוצה בכל זאת להפנות את המשל שלי ליובל ולחנה. אם יש לך משהו עם אהבה להגיד, זה מאוד יפה. אני מרגיש ששופכים פה את הדם שלהם, סליחה. אוקיי. זה משהו פה, סליחה, לא, יש פה משהו... תשמע, הוא ידע לאן הוא בא, מה? לא, אבל אפשר להתנהג כמו בני אדם גם אחר כך. מי שלא בן אדם לא יתנהג כמו. לראות את הבן אדם, לראות איפה... לא, בסדר, כולם מבועלים, וכולם שונאים כמו כל עם ישראל והכל בסדר. אבל רגע, לראות את הבן אדם, די. צריך לראות גם את הארגון שבראשו הוא עומד. אז אני רוצה משל קטן כדי להביא איך אני רואה את יחסיי לעמדות שיובל וחנה הביאו פה. אני חושב שיובל וחנה מבחינה מסוימת כל העולם הזה של ההתחדשות היהודית, אני רואה אותם כמישהו, כקבוצה שבנתה ממטרה. בנתה ממטרה. ולפני 10-15 שנים הייתי יכול לדון בה איתם על השאלה, על מצב הדשא, על השאלה האם באמת רק מים אנחנו צריכים, אולי השמש והדשן יותר חשובים או חשובים לא פחות, אבל היינו בקונטקסט של באמת לשאול איך הממטרה הזאת עובדת. כמו שאני רואה את הדברים, בשנים האחרונות, הגינה הזאת שלנו, ששם הם הקימו את הממטרה, יש שיטפון, כן? נכנס ממש, השיטפון כולל זה שהשכנים מהצד השני פתחו את כל הצינורות שהמדינה, שהם יודעים, יש להם קשרים עם המדינה, פתחו את כל הצינורות, והגינה הזאת מוצפת. והבעיה שלי זה האם אותם בוני ממטרה, האם לאור העובדה שהגינה כל כך מוצפת, האם באמת עדיין צריך להפעיל את הממטרה הזאת?
בצורה כל כך זה, והם מתחילים להתווכח איתי ולהגיד לי שהמים שלהם הם מאוד זקים, בעוד המים שמגיעים מבחוץ, השיטפון הזה הוא עכור. ואני מסכים איתם, המים שלהם באמת יותר זקים. אבל האם מה שאנחנו צריכים זה מים יותר זקים כשהגינה שלנו בשיטפון כזה? תודה רבה. טוב. נחלט את הכפיים גם לרם, אבל אולי גם לכל יושבי הפאנל. אני רוצה להצטרף, איילון, נכון? לא, אני רוצה להצטרף ככה לדברי איילון האחרונים ולאחל לכולנו באמת שנוכל גם עם כל הכעס והזעם וייצוג הדעות גם לזכור שיש אנשים מאחורי הדעות ומה הם עושים ונסו אולי גם להפריד. אני בורחתי במשפחה קיצונית במיוחד, אח מתנחל, אח חרדי, אחות בודהיסטית, אחות חילונית, אבא במשרד ההתנתקות, כך שהוכשרתי טוב טוב לתפקיד הזה של לנסות אולי ריבים בבית 40 שנה, הכשירו אותי להכיל את הזעם ואת הכעס, ובאמת לנסות מאחורי כל הדברים, לזכור שיש בני אדם שאולי הם טועים מבחינתנו, אבל הכוונותיהם לפחות, או הניסיון, יש פה באמת אנשים שאכפת להם, אולי אנחנו לא מסכימים איך אכפת להם, אבל זה ברור שכל מי שיושב פה עסוק בחיי אדם, בחינוך, בשאלות הכי חשובות בחברה שלנו. אז אנחנו חלוקים על הדרך, וזה חשוב מאוד להיות חלוקים, אני מסכימה עם רם שאנחנו צריכים גם לדעת לריב, לא רק לדעת לשבת ביחד עם ישראל חי, וזאת הזדמנות באמת אמיתית לשמוע ולהגיד דעות, אבל לזכור גם את הדברים החשובים באמת, מה עומד מאחורי הכל. אני מודה לכולם על היכולת להכין פה את הדבר הזה.